איתי לוי, אני יכול להגיד, אתה רואה שהוא יכול להיות אח שלי, ואיך שהוא נכנס לתא הקלטה, שים רקורד אחי. גם מתוך סבל וגם מתוך הנאה ושלמות, אתה יכול להגיע לתוצאות. היה לי סשן עם נאה ברבי, שבסטלבט, בגלל שכבר הרגשתי חופשי, בסטלבט נגמר השיר, ואני מנגן בפסנתר, והוא שואל לי, תמשיך לנגן אם אתה רוצה, אני מוריד לך את הראש. איזה גבר. ואני מנגן, עושה לו מוצרט, אחי. סתם בכיף שלך, כאילו. פתאום הבן אדם, אחי, יש מצב הסינגל יוצא עם זה. איזה יופי. רוב האנשים, גם במערב, כבר יודעים מה זה קרמה, מכירים את הקונספט וגם מאמינים בו, שמה שאתה זורע זה מה שאתה קוצר. אז אם אתה זורע סבל, מה אתה רוצה לקצור? אז ליאור אברמוב, אחי. אחי. אח שלי. מה המצב? תודה שאתה פה. כבר התחלנו? התחלנו, הכל מוכן. נכון, כל הפודקאסטים זה כזה, התחלנו. אז תודה שאתה פה, קודם כל. מעריך איזה פיצוצים. תודה שהזמנת. בוא תתחיל כזה בלהציג את עצמך. מה אתה עושה ולמה אתה עושה את זה. זה תמיד מוזר להציג את עצמי, זה כזה. אני ליאור אברמוב, אני בן 34. אני אבא לרומי ונשוי לקרינה. ואני בגדול מפיק מגיל 13 פחות או יותר. התחלתי בכל מיני תוכנות כזה, לחצתי סתם על כפתורים, כי לא היה אז טוטוריאלס ודברים כאלה. איזה תוכנות? אפל סטודיו, ריזון, אטומיקס של הדי-ג'אים של פעם. וירטואל די-ג'יי וכאלה? כן. סתם לוחץ על כפתורים. לוחץ על כפתורים. זה לפני היוטיוב וכל הדברים. לא היה יוטיוב. היית רוצה ללמוד גיטרה, היית קונה ספר, בתוך הספר היה דיסק, היית מכניס את הדיסק, והיו סרטונים כאלה שמראים איך לפרוט. כאילו לא היה טוטוריאלס, לא היה יודמי, לא היה יוטיוב, לא היה כלום. אני כזה עתיק. אז בגדול לימדתי את עצמי הפקה, ועל הדרך פגשתי עוד אנשים ממש מוכשרים הסבירו לי איך לעשות את זה יותר נכון, פחות נכון, יותר מדויק. ועם השנים באמת, בהתחלה רציתי להיות ראפר, הייתי ראפר, הוצאתי מלא שירים. אשכרה. כן, לא הרבה אנשים יודעים. איך אני לא יודע? כאילו בזמנו ידעו, כי היה קצת קל, אבל עכשיו אנשים לא יודעים. זה עוד קיים בעולם הדבר הזה? להשאיר לינק בתיאור כאילו? לא, החבאתי את זה, הסרתי זה, עשיתי שירים עם סטטיק, עשיתי שירים עם האולטרס, עשיתי שירים 69, עשיתי שירים שבאמת התפוצצו גם. מה אתה מזיין? ואז ביום אחד, בעיר וצח, החלטתי שאני לא רוצה להיות יותר ראפר, ואני גם רוצה להחביא אחורה את כל הראפ. היום אני טיפה יותר כאילו זה, אבל כבר מחקתי הכל מהיוטיוב, לא משנה. למה אבל? אתה לא גאה בתקופה הזאת. קיבלתי סיבוב. למה? קיבלתי סיבוב, לא יודע, כל הראפ הזה. פשוט אני השתניתי. אני נהייתי בן אדם אחר, וכשאני שומע שירים שלי, יאללה, מעמיס, ובחורה על הבר רוקדת, רואים לה את זה, אתה יודע, זה, איפה אני, איפה זה, עזוב אותי מזה, אני כותב שירים אחרים לגמרי, המסרים שלי הם אחרים, אז הרגשתי שכבר כאילו די, התקדמנו מזה. אוקיי, אז אתה עושה את הסוויץ'. אז זהו, אז כל הדבר הזה הוביל לזה שהכרתי בערך חצי מהתעשייה, ואגב, רוב התעשייה בארץ היא מורכבת מראפרים, כאילו, גם כותבים, גם מלחינים, גם, קח דוגמא את רון ביטון, את טליסמן, זה אנשים שכותבים לזמרים מטורפים, שירים מטורפים וזה ראפרים. לגמרי. אז זה גרם לזה שהכרתי את רוב התעשייה, והתחלתי לעבוד עם אנשים, ולכתוב עם אנשים, ולהפיק עם אנשים, ולאט לאט התגלגלתי, והבנתי שאני בעצם רוצה להיות יותר מפיק מאשר ראפר, שרוצה להתעסק בזה. וכותב ומלחין, שזה דברים שגיליתי על עצמי על הדרך. אבל אם היית ראפר, זה לא יותר הגיוני להפוך להיות כותב מלחין, מאשר להיות מפיק? כאילו, זה מרגיש לי קפיצה כזאת קצת גדולה יותר. שאני הייתי ראפר, בגלל שאני הדוד שהיה לו מסך ומיקרופון דינמי, אז אתה יודע, ראפרים עושים שיתופי פעולה, 15 אנשים פתאום, אתה יודע, סייפרים, עניינים. אז פתאום קלטתי שאני זה שהחבר'ה באים אליו להקליט אצלו, אז הייתי מקליט אותם ועורך אותם, את כל החבר'ה שלי, אתה יודע, כשיתוף פעולה כזה ביחד. כן. ואז ראיתי, בונה, אני יודע להחזיק פרויקטים של מלא אנשים, כאילו. ואפילו עשיתי שיר עם שי 360, אחי, מטקט של סבלימידל, ועשינו איזה 5 אנשים שיר, וקלטתי שאני זה שעורך, אני זה שעושה לזה גם את הסאונד, למרות שלא ידעתי מה אני עושה, אבל עשיתי כל מיני, הזזתי דברים באיקולייזר, וחשבתי שאני יודע מה אני עושה, ולאט לאט הבנתי שאני כאילו, בונה, אני מחזיק פרויקטים, וידעתי לעשות ביטים. נהנית מזה אבל בשלב הזה? מאוד. נהנית מזה. נהניתי מזה, וגם הרבה פעמים, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל הרבה פעמים עצרתי ואמרתי כזה, יו, אני אפס, אני לא יודע, אני אבוד, אני זה, וכל פעם כאילו, כשיצאתי מהעמוק הזה של לדבר ככה עם עצמי, אז אמרתי, אוקיי, מה אני יכול לעשות כדי ללמוד עוד דברים? ואז הכרתי אנשים ושאלתי אותם שאלות, ולאט לאט התפתחתי. מדהים. אז יותר נהניתי כשהרגשתי שאני יודע מה אני עושה. הרגשת כאילו מתחזה? אתה לך כזה צמונת מתחזה? כן. כל הזמן יש לי את זה.
אשכרה. עכשיו כבר פחות, אבל כאילו, היו לי מלא סיטואציות שאמרתי, כאילו, אוקיי, האנשים שיושבים פה באולפן גדולים עליי, אני לא הולך להביא את זה. ואז הבאתי את זה בסוף. את מה שהם רצו, את מה שהיה נשמע טוב, את הדבר הזה שמצלצל להם פגז. זה לא פוגע לך, אבל זה לא פגע לך בתהליך עצמו? כאילו, אולי אתה יכול לייצר תוצאות טובות יותר אם באת במקום של כן, אני שווה את זה, יש לי את הביטחון הזה בעצמי. זה מאוד מעניין, אני אגיד לך מה, אנשים מסתכלים דווקא על ההלקאה העצמית ועל הסבל שהם חווים, כאל איזשהו מוטיבציה כאילו להשתפר. אם אני אגיד לעצמי, אני לא מספיק טוב, זה יגרום לי ללכת ולהשתפר. אז מה שקרה זה שגם מתוך סבל וגם מתוך הנאה ושלמות, אתה יכול להגיע לתוצאות. זאת אומרת, אם אתה מוכשר, אתה תביא את הביט, זה לא שאתה לא תביא אותו. גם אם אתה מפריע לעצמך במהלך הסשן, יכול להיות תגיע לאיזה נקודה שכאילו כולם עפים באולפן והשיר נשמע פגז. הקטע הוא שכאילו המטרה שלך היא לא רק להביא תוצר גולמי, המטרה שלך היא גם ליהנות מהדרך. נכון. וזה משהו שאני פספסתי, כי כל הזמן הייתי בהרגשה שהסיטואציה גדולה עליי. הייתי בסשן עם סטטיק ובן-אל, שנייה אחרי שהם הוציאו את דוביגל, עם רון אשר ביחד, שלושתם כאילו בסשן. ואתה יודע, אתה עוד לא ג'ורדי, אתה כאילו אומר, אוקיי, הרגע היו אצל ג'ורדי, הביאו שיר מטורף, סאונד פגז, כאילו זה, ועכשיו הם יושבים אצלי, ומה אני אמור? אני אמור להיכנס לנעליים שלו, איך אני הולך להביא את זה? תסבך. עכשיו אנחנו באים ואין לנו שיר. וואו. כמה זמן הם יתנו לך? 3 שעות, תשבו איתך, סשן. בסוף הסשן, או שהוא יצא עם שיר, או שהוא לא יצא עם שיר. כן. והמחשבות שבזמן הסשן אתה מטריד את עצמך עם כל מיני מחשבות של האם אני הולך להביא את זה, ואין לי את זה, ויש לי את זה, ווואי, אני חייב, אני לחוץ להביא את זה, ובוא ננסה את לא, בוא ננסה ככה, בוא נראה, בוא נתחנף רגע עם איזה סאונד, כי זה מה שהוא אוהב. זאת אומרת, אתה ממש מטריד את עצמך. כן. ואז אתה לא נהנה מהסשן. גם אם הבאת בסוף תוצאה, אתה יוצא ככה. נכון. עם הלשון בחוץ. ואני יכול להגיד לך שדווקא בסוף היה סשן כאילו מדהים מבחינת התוצאה, כולם עפו וכתבנו והלחנו שיר מטורף שבסוף יצא בגרסה אחרת, אבל העניין הוא שכאילו אתה יכול להביא את זה בסוף גם מבלי להטריד את עצמך בדרך, מבלי לתגן את עצמך, מבלי לאכול לעצמך את המוח. וזה מאוד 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 חשוב. זה לגמרי חשוב. עכשיו אבל שהשינוי תמיד יבוא מהכאב. כשהכאב הוא כזה, אתה לא יכול לשאת אותו, שאתה פשוט לא נהנה, אתה סובל. רק משם יבוא השינוי. השאלה מה זה השינוי? מה השינוי מבחינתך? איך עשית את הסוויץ' הזה של, סבבה, גם אם סטטיק עכשיו יושב לי באולפן, ואני צריך לתפקד ולבצע, ואני עדיין אנסה ליהנות תוך כדי. אני היום בדיעבד יודע שאני כל הזמן בדקתי את עצמי, וכל הזמן... כן, זה סוג של בדיקה, שכל הזמן אתה בודק, אני מספיק טוב, אני לא מספיק טוב, אני מספיק טוב, אני לא מספיק טוב, אני אביא את זה, אני לא אביא את זה. וזה למדתי בדיעבד, כאילו לא קלטתי שאני מייצר לעצמי את התסביך בזמן אמת, ושהמיינדסט שלי הוא כזה, שכל הזמן בודק את עצמו. ואני רואה את זה גם על זמרים, כל הזמן. רוב הזמרים שאני מדבר איתם, אני מרגיש שאני לא עושה מספיק בשביל המוזיקה שלי, אני מרגיש שאני לא עושה מספיק בשביל לקדם את עצמי, אני מרגיש שאני לא מספיק טוב, אני מרגיש שגם אמונות מגבילות שאוכלות להם את המוח, כמו בשביל להצליח צריך רק כסף, רק עם כסף אפשר להצליח, בשביל להצליח חייב קשרים, בשביל להצליח צריך 10 שירים בשנה להוציא, ואני לא בקצב, ואני זה, ומלא הלקאה עצמית, כן. שבסוף אתה יודע, אתה רוצה לדעת מה בן אדם צריך כדי לייצר קריירה שהיא מספיק קונסטינטנט, איך להגיד את זה, כאילו עם התמדה, שהוא מתמיד מספיק, שאתה מייצר מספיק. שהיא עקבית, בדיוק, זו המילה שחיפשתי. אז אתה רוצה לעשות קריירה עקבית, שב, תרשום לעצמך את כל הדברים, תחקור איך עושים קריירה עקבית. זו פעולה שהיא מאוד מאוד מדויקת בעיניי, הרבה יותר מאשר לבוא ולהגיד, אני לא מספיק טוב, ולא לישון בלילה, ולהגיד למה אני עושה את זה בכלל, וגם ככה זה, וגם ככה זה, וצריך כסף, וצריך קשרים, וצריך זה, ולמה אין לי. זאת אומרת, זו חשיבה שהיא מאוד מאוד שונה. אוקיי, אני רוצה לעשות א', ב', ג', אני רוצה לעשות את זה בצורה מסודרת, אני הולך לבדוק מה אני צריך, אני יוצא לדרך. אני לא צריך סבל בדרך, אני לא צריך את ההלקאה העצמית. אתה לא חושב שהסבל זה מה שיגרום לך לרצות בכלל להתפתח ולעלות מדרגה ועוד מדרגה? אני חושב שאפשר בלי. מה זה חושב? אני יודע שאפשר בלי. אתה יודע שאפשר בלי. כי הרבה פעמים אתה כבר מבין מה אתה צריך לעשות. אוקיי, אני לא מספיק טוב, סתם דוגמה, במיקס, בסאונד. אוקיי. אני יכול ללכת לאתר, Mix with the Masters לדוגמה,
ולהירשם, וללמוד, לשפר מיקס. אני יכול להתקשר לאנשי מיקס ולשאול מי מלמד מיקס. כן. למה באמצע אני צריך להלקות את עצמי במשך שבועות או חודשים? הסאונד שלי חרה, מה אני אעשה? להוא יש סאונד פגז, אני שומע עכשיו באוזניות, אני כל כך רחוק מזה. כן. למה אני צריך את זה? אני יודע שאני רוצה להשתפר במיקס. אני עושה מה שצריך כדי להשתפר במיקס. למה צריך את הסבל הזה בדרך? אנחנו משתמשים בסבל כאיזשהו מנוע. עכשיו, רוב האנשים, גם במערב, כבר יודעים מה זה קרמה, ויודעים, מכירים את הקונספט, וגם מאמינים בו, שמה שאתה זורע זה מה שאתה קוצר. אז אם אתה זורע סבל, מה אתה רוצה לקצור? אתה כנראה תקבל סבל. זה מה שאתה תקבל. למה? כי גם אם תשיג את התוצאה הגולמית שאתה רוצה להשיג, או את המספר צפיות שאתה רוצה, או את הבמה שרצית להשיג אם אתה זמר, אתה בסוף חיזקת איזשהו מנגנון של סבל מניע אותי לפעולה. אז כשאני רוצה לרזות, אני חייב ללכת למראה ולהגיד לעצמי, אתה אפס, אתה שמן, אף אחד לא צריך להיראות ככה, ורק ככה אני הולך למכון. אבל אתה לא חושב שאם אין ניצוץ קטן של סבל, של כאב, שבעצם יניע אותך לפעולה, ומשם תהנה מהתהליך, אבל צריך איזשהו ניצוץ שיגרום לך בכלל לרצות להשתפר, לרצות להשתנות. אתה לא יכול לרצות להשתפר בלי זה? איך אתה תדע שאתה לא מספיק טוב בלי להרגיש רגע שאתה לא מספיק טוב? אתה לא חייב להיות לא מספיק טוב. אתה יכול להגיד, אני שלם כמו שאני, זו הסיטואציה, אלה היכולות שלי, זה סט הכלים שלי. ואני רוצה לצמוח, כי זה הטבע של בן אדם, הוא תמיד רוצה לצמוח. מעניין. אז זה קטע כזה, כי אנחנו הרבה פעמים מסתכלים אחורה, ואנחנו רואים איך הסבל הביא לנו תוצאות, אז אתה אומר, אחי, הסבל שלח אותי להתאמן, הסבל שלח אותי להשתפר, הסבל שלח אותי לזה, והנה, השגתי תוצאות. אבל בסוף, רוב האנשים שאתה שואל אותם, גם אלה שיש להם תוצאות, אומרים לך, אנחנו לא מאושרים כמו שחשבנו שאנחנו נהיה, בגלל התוצאות הגולמיות שהשגנו. כן. ואז אתה שואל אותם, אוקיי, לפחות נהניתם בדרך, נהניתם מהתהליך, ויש הרבה אנשים שלא, שהם תמיד היו בסטרס, שהם, אתה יודע, אתה מייצר להיט, ואז אתה כבר בדרך ללהיט הבא, אתה אפילו לא נהנה שנייה מה... אז תמיד אנחנו מתרגלים, רובנו במערב לפחות, מתרגלים חוסר. מתרגלים את החוסר. החוסר, אז אני אלך להביא משהו, אני אלך להשלים את עצמי. כן. גם גבר רווק, אני צריך אישה לידי, שתשלים אותי. לא, תבוא שלם אתה, היא תבוא שלמה היא. תהיו אחד ליד השני בספה, ויהיה כיף. וזה יהיה שמחה, אחי. בדיוק. אני לא צריך שישלימו אותי, אני לא צריך לתקן את עצמי, אני לא צריך לתקן את היכולות מיקס או הפקה שלי. אני פשוט, זה מה שיש, זה אני כרגע. כן. אני יודע לאן אני רוצה ללכת, אני לא צריך לסבול בשביל זה, אני יודע מה הדרך. בן אדם הוא פשוט יצור מתרגל, אחי. מתרגלים לדברים המדידים כל כך מהר, אחי. ל1,000,000 שקל בבנק ולבית החדש ולרכב החדש, מתרגלים לזה בשנייה, אחי. בשנייה. ואם הסיפוק שלך מגיע מהדברים האלה, ואתה בונה עליהם בשביל להביא לך את האושר ואת הסיפוק ואת השמחה ואת הריגוש, אתה תהיה במרדף. תמיד תרדוף רכב יותר גדול ויותר צפיות ואישה יותר יפה ואני לא יודע מה. זה בדיוק זה, וזה מפסיק לרגש אותך, מאוד מהר. מאוד. אני לא מזמן החלפתי רכב, שבוע הייתי באוויר. וואו, רכב הרבה יותר גדול, הכיסא ביחס, אתה משווה למה שהיה לך לפני, ביחס לזה, וואו, איזה כיסא. אחרי היום אני עולה לאוטו, אחלה אוטו, זהו, זה רק אחלה אוטו. זה רגעי, אחי. אז מה, כל חודש תחליף רכב? כל 4 שנים תחליף את אשתך? מה תעשה? מה תעשה? שלמות, לראות את הסיטואציה כפי שהיא עכשיו, שלמה, לא חסר לי כלום. אני רוצה משהו להתפתח, אני רוצה לגדול בקריירה שלי, אני רוצה להגדיל את הקהל עוקבים שלי, אני רוצה להגדיל את מי ששומע את השירים שלי. אחלה. אני יודע שאני רוצה את זה גם בלי להלקות את עצמי ולהגיד איזה אפס אני. אני פשוט יודע שאני רוצה את זה. כן. ואז השאלה המדויקת היא, מה אני יכול לעשות כדי? אני חושב שזה לגמרי צריך להיות תוצר לוואי, אחי. צריך להיות תוצר לוואי של התהליך, של השמחה, של הסיפוק, של ההנאה. כל הדברים המדידים האלה, הפיזיים, זה תוצר לוואי, בעיניי. אני מסכים איתך, של עשייה מדויקת ושל... של כיף, אחי. הרי אם אתה כל הזמן מלכה את עצמך ובודק את עצמך, אתה גם פוגע לעצמך בהתמדה, לדעתי. מעניין מה שאתה אומר. אתה שורף לעצמך הרבה אנרגיה. למה? כי תחשוב על זה שאנחנו מסתכלים רק כאילו על דברים פיזיים, כי הם בזבזי אנרגיה. אוקיי. הלכתי זה, והלכתי שם, והסתובבתי ולא מצאתי, כן. וואי, אני עייף עכשיו מהאנרגיה שיצאה. למה אני, כשאני חוזר מהאולפן, אומרים לי, מה אתה עייף? ישבת במסגן, עשית מוזיקה, מה אתה עייף? המוח שלי עבד כל הזמן, האוזניים שלי עבדו. אותו דבר, כשאתה מתגן לעצמך את המוח במחשבות שליליות, בבדיקה עצמית, בהלקאה עצמית. כשאתה מלכה את עצמך, ואתה משווה כל הזמן, הוא ככה והוא ככה, ולמה הוא זה, ואתה רואה מישהו שמצליח, ופתאום רע לך, כי אתה עושה איזושהי השלכה, ופרשנות, וכל הסבתוכה הזאת, כן. אתה ממש, אתה יכול לשבת ככה כמוני, הכי כאילו לא מבזבז אנרגיה כביכול מהצד מסתכלים, ואתה תוכן לעצמך את המוח, לא נשאר לך אנרגיה ליצירה.
לא נשאר לך אנרגיה לעשות כלום. שמע, זה גם דופק לך את המומנטום. זה דופק לך את המומנטום של האנרגיה, של המחשבות הטובות, של בוא נעשה את זה, ואז בוא נעשה את זה, ואז זה יבוא, ואז זה יבוא. ואתה פתאום נתקע בלופ של בסה, נכון. זה תוקע לך את כל המומנטום, ומומנטום זה חשוב, אחי. זה שיח חשוב, ואנשים מה הם אומרים, אבל תראה, יכול להיות שאני נופל לאיזה 2 לילות של מחשבות טורדניות שלא עוזבות אותי, על מי אני, מה אני שווה בעולם. אני מדבר על עולם המוזיקה, אבל זה רלוונטי להכל. זה רלוונטי להכל, לגמרי. ואז אני קם, אז נפלתי וקמתי. עכשיו, אני, בתור מישהו שעשה איזשהו תהליך בדרך הזן, אני יכול להגיד שכאילו, אני בא לקצר רק את התהליך הזה. זאת אומרת, יכול להיות שאתה תפגוש מחר, אתה אלי הספציפית, סתם דוגמה אני נותן, מחר תפגוש איזו סיטואציה, שהפרשנות שלך לסיטואציה הזאת מכניסה אותך לאיזה אמוק של מחשבות. אני לא יצליח, אני כן יצליח, יש כל כך הרבה אנשים מוכשרים, ואני רק פה ביחס לזה, ותתחיל להשוות, אגב, אנשים, אתה עוד צעיר, אנשים בדרך כלל, תשמע, אני בן 34, אני חותם לך שכל המפיקים בגילאים שלי, מסתכלים על גילאים. הוא בן 25 ועושה ככה, ואני בגיל 34 עושה ככה, כל הזמן השוואות כאלה. עכשיו, ברגע שאתה תגיע לסיטואציה כזאת, וכולנו מגיעים, כי כמה שהמיינדסט שלך הוא כאילו חד, אנחנו נופלים לפרשנויות שגורמות לנו לחשוב יותר מדי. והלקה עצמית ובדיקה עצמית, אני לא מספיק טוב, אני לא מספיק זה. ברגע שאתה פוגש סיטואציה כזאת, מה שאני עוזר לאנשים לעשות, ואני למדתי לעשות בעצמי, זה לקצר את הזמנים. זאת אומרת, אם פעם מישהו היה אומר לי, וקרה לי לפני המון שנים ששלחתי למישהי מיקס של השיר, והיא אמרה לי, מה, אתה צוחק עליי? אחי, אתה לא ישן בלילה. וואו. אתה פתאום, אני אמור לעבוד במוזיקה? אני אמור להתפרנס מזה? אני אמור בכלל להקליט אנשים? היא אמרה לי, מה אתה צוחק עליי? וואו. אתה לא ישן בלילה, יום אחרי זה אתה ממחזר את זה כל הזמן, מה אתה צוחק עליי? מה אתה צוחק עליי? אתה נכנס לוואטסאפ לראות את ההודעה שוב, לראות שקראת נכון. אתה עושה איזשהו תהליך שהוא נורא אוטומטי, של להתאפס, להאחז באיזה משהו שהוא כאילו שלילי שקרה, ואתה אוכל לעצמך את המוח על זה. עכשיו, המטרה שלנו בשביל לשמור על התמדה וכן לעשות דברים שמקדמים אותנו, זה פשוט לצמצם את הזמנים האלה שאתה נופל לדבר הזה, עד שאתה חוזר למציאות, נקרא לזה. כמו אחרי פרידה. לא יודע אם חווית כזה, אבל כשאתה חווה פרידה מאוד מאוד קשה, העולם שחור, לזמן מסוים, ואז פתאום אתה קם באיזה בוקר, ואתה אומר, אולי אני אסתפר קצת, אני אתקלח, אני אתגלח, אני אלך למכון, אני אשקיע בעצמי, אני אתפתח, אני אכיר איזה מישהי חדשה. פתאום נהיה תקווה. משהו נפתח, כן. משהו נפתח. למה? כי סיימת את החודש אבל שלך על הקשר שהיה. עכשיו, אני לא אומר אל תהיה בעצב על משהו שאתה מרגיש, אני לא אומר אל תהיה בבאס על משהו שאתה מרגיש. אני אומר, אפשר את החודש הזה להפוך לשבוע. אבל זה קל להגיד את זה. אז בוא נתאמן. שכולם יצטרפו אליי להתאמן בזן. אתה חושב שזה מה שעוזר בעצם לצמצם את הזמנים האלה? חד משמעית. אימון, איך נראה אימון על דבר כזה? תראה, יש הרבה דיבורים תיאורטיים, אבל הזן, מה שיפה בו זה שהוא מאוד פרקטי. אם אתה מתרגל, מה שנקרא ישיבה שקטה, מה זה אומר? ישיבה שקטה, בזן קוראים לזה זזן. ישיבה שקטה זה כמו שאתה עכשיו נמצא, פחות שילוב ידיים יותר כזה, לא משנה, תנוחה מסוימת. אוקיי. ורק להיות אתה לבד, עם הסאונד של המסגן, עם מה שאתה רואה מול העיניים, עם מה שאתה חש, את הכיסא, את הרגליים, את הזה, 7-10 דקות ככה. עכשיו, רובנו כל היום בטיקטוק עושים כאלה. זה פתאום נורא מאתגר לשבת רגע בשקט, ולהיות אתה והעולם, והמחשבות שלך. אתה מרשה לו מחשבות שלך לרוץ כן. בדבר הזה? אני תמיד אומר, מי שלא חושב כנראה מת, אז אל תנסה לא לחשוב. אתה רוצה לראות את המנגנון שלך, של המיינד החושב מייצר מחשבה, ואתה ער לזה, אתה רואה שעלתה מחשבה. כי מה אנחנו עושים באוטומט שלנו? כל היום חושבים, וזהו. כן. אין לנו מודעות לזה שייצרנו מחשבה כלשהי שאולי לא מציאותית, שלא קשורה למה שקורה כרגע בהווה. כן. למשל, אני ואתה עכשיו יושבים פה, יש פה שולחן, מיקרופונים, מצלמות. זה כל המציאות שיש לנו. כרגע כן. נכון. עכשיו, המציאות זה רק הווה. אוקיי. העתיד והעבר זה לא מציאות, זה לא זה במיינד שלנו, אנחנו מחזיקים בזה. אבל כרגע יש רק את זה. אוקיי. פה חסר משהו? לא. יש רק מה שיש. גם אם חסר לך מים בכוס, זה לא שחסר לך מים בכוס, פשוט יש לך כוס. אוקיי? אתה לומד להסתכל על הדברים פשוט. המיקרופון הזה טוב, רע, יפה, מכוער, הוא מיקרופון. זה משהו.
אתה מתרגל את זה 10 אתה מדבר על, אבל זה משל למחשבות שלך בעצם, מה שאתה אומר פה עכשיו? שזה מה שזה, כל מחשבה שעולה, אוקיי. אז הייתה מחשבה וזה מה שהיא כרגע? זה גם זה, וגם המחשבה, אנחנו מסתכלים עליה כאל משהו שהוא לא תמיד, לרוב, לא מציאותי. זאת אומרת, אתה יכול להגיד, כל מחשבה שיש לך, לרוב היא תהיה איזושהי פרשנות, היא תעלה איזשהו רגש וזה. עכשיו, כשאנחנו רוצים פחות לסבול או לא לסבול בחיים שלנו, אז אם אנחנו נמצאים בסטייט, אנחנו מתרגלים את זה בישיבה השקטה, נמצאים בסטייט של אני רק פה, אוקיי. אני רק מסתכל עליך, יש פה רק מיקרופון, המיקרופון הזה הוא לא טוב ולא רע, הוא פשוט מיקרופון. במקרה אני מכיר את הדגם, הוא מיקרופון טוב, אבל אני יכול לא להביע עליו דעה. ברגע שאין לי דעה עליו, ברגע שאין לי פרשנות למה שאני רואה, מה יכול לעורר אצלי סבל? אתה כמו שאתה. לא, אבל אם היה לו יותר שיער, פחות שיער, עיניים חומות, עיניים כחולות, יש את זה. זה כל מה שיש. אני לא מוסיף פרשנויות, אני לא מוסיף דעות, אני לא מוסיף, אתה יודע, כל מיני מחשבות על הדבר, טוב או רע, יפה מכוער, ואז אין לי ממה לסבול. עכשיו, למה דיברתי על זה? כי בישיבה שקטה אנחנו מתרגלים נטו את הנוכחות שלנו פה, מיינדפולנס כמו שקוראים לזה, אבל בלי איזה מוזיקה של מדיטציות ברקע, בלי הדרכה מאחורה. כן. פשוט לשבת. עכשיו, התרגול עצמו הוא פשוט להסתכל, להתבונן, להרגיש, לחוש, ולהגיע למצב שאתה קולט שהמיינד מייצר מחשבה, ואתה לא מתנגד למחשבה הזאת. זה כמו עננים בשמיים, אתה לא מתנגד אליהם. אתה רואה את הענן עובר. אבל אתה לא נהיה הענן. המחשבה היא לא אתה. מעניין. אתה מתבונן כאילו אתה... אתה מתבונן. הבנתי אתה אותך. רואה, אוקיי, חשבתי על זה שלא יודע, יש לי קרקור. קרקור זה התחושה, סבבה? אוקיי. הרגשתי משהו זז בבטן, זה התחושה. עכשיו פירשתי את זה כרעב. זה למה אנשים שמנים, הם אוכלים במקום לשתות. רוב הקרקורים זה מים, הם צריכים מים בכלל. אשכרה. זה מדהים. אוקיי. אנשים שמנים יודעים, סתם. אז אתה עולה נופל לאיזושהי מחשבה וחוזר למציאות. ואז אתה מתרגל איזשהו שריר, כמו במכון, אתה מתרגל איזשהו שריר מנטלי של עלתה לי מחשבה, אני רואה שעלתה לי מחשבה, אני שואל מה במציאות. מה במציאות תמיד מקרקע אותך. עכשיו נגיד, אתה עכשיו נודל לאיזה מחשבה, לא יודע, הפודקאסט הזה, למה אני עושה אותו, למי אני עושה אותו, מה במציאות? קטעת את המחשבה, אתה לא מתנגד אליה, אתה רק חוזר למציאות. מה במציאות? אנחנו מדברים שני אנשים. כן. זה מוריד ממך כל כך הרבה, כאילו, אכילת ראש לעצמך. וזה מה שמחזק את זה, שפתאום באמצע סשן מישהו יגיד לך, תעיף את הקיק הזה, זה קיק מכוער רצח. ואתה ביום רגיל, אולי אתה אומר, הוא אומר לי שזה קיק מכוער, לא מתוך אגו, מתוך פגיעות. הוא אומר לי שזה קיק מכוער, אני בן אדם, אני כל היום חוקר קיקים. אתה יודע איך אני חוקר קיקים כל היום? יש לי את הקיקים הכי טובים, הורדתי את כולם בתיקייה מסוימת. עכשיו אתה אומר לי, את קיק מכוער? וזה יכול טיפה, אתה יודע, לקבץ, לערער, לגמרי. לגרום לך להתחיל לחשוב, פתאום כל הסשן, שעה וחצי נשאר לך לסשן, אתה חושב רק על זה שהוא אמר לך משהו על הקיק. אתה גם תפחד לעשות עוד פעולות, כי מה, הוא יגיד לי שגם הסנר מכוער, יגיד לי שגם הבאס מכוער. עכשיו, מה קורה שאתה במציאות? בלי פרשנות? מה קורה שאתה במציאות? הוא הוציא מילים מהפה. יותר חמור, הוא הוציא צלילים מהפה, הוא הוציא אוויר חם מהפה. אבל... תנסה לראות את זה ככה, לפני שאתה אומר אבל. תנסה לראות את זה ככה. הוא הוציא רעש מהפה. צליל. אתה הפכת את זה לרעש, גם פרשנות. אנחנו הולכים עמוק לדבר הזה. אתה כאילו מפשט את זה לרמה הכי כאילו, מולקולרית כאילו של הדבר הזה. ואז מה אתה מגלה? מה אתה מגלה? הוא זרק מה שיש לו בראש. למה אתה הופך את זה לשלך? למה אתה לוקח את זה אליך ומייצר פגיעות, מייצר איפה זה פוגש אותי, האם הקיקים שלי באמת לא טובים, אתה מצליח לראות שזה דעה של מישהו אחר, ושזה קורה פה בספה של האמן שיושב, ושזה קורה אצלו במיינד, הדעה הזאת. מה שקורה זה שמישהו אומר לך את הדעה שלו, ואתה הופך את זה לדעה, כאילו אתה מפגיש את זה אליך, אתה לוקח את זה לפה ובודק מה אתה חושב על הדעה שלו, האם אתה מקבל, האם אתה מסכים, אתה מתחיל לבדוק את עצמך, אולי אני צריך לעשות סדר בקיקים שלי, למה אומרים... לא, אני שלם עם מה שאני שומע. יש לך דעה אחרת, אם אתה אמן ואני בא גם לרצות אותך באיזשהו מקום, בוא נשמע עוד קיקים, אח שלי. אבל אתה מצליח לעשות את זה מתוך חוויה של כאילו, אוקיי, יש פה מישהו, הוא הוציא דעה מהפה, אני רואה את זה רק כדעה, ואני משקיע את האנרגיה שלי בלהיות במציאות. מה במציאות? בוא נחליף קיק, אח שלי. זה מפשט לך הרבה תסביכים שיכולים להיווצר, והרבה, נגיד עכשיו אנחנו מנהלים איזו שיחה, ואמרת לי משהו שלא במקום, בן אדם הולך הביתה, סוחב את זה איתו, עושה שידורים חוזרים כל היום. כל הנסיעה הביתה, איך הוא אמר לי, אם יש לך את הכלי הזה של מה במציאות,
במציאות, אני פה באוטו, נוסע. אבל יש פה פקק, אבל מה במציאות? אני נוסע 3 קמ"ש. זו המציאות. אתה הופך את זה לפקק, אני בחיים לא אגיע הביתה, איזה חום, איזה מדינה חרה, כבישים, לא סוללים כבישים. אנשים עושים את זה כל היום. אבל זה לא קצת להתחמק מהרגש במידה מסוימת? זה לא אתה להתחמק. כאילו, אתה בבאסה עכשיו, לפעמים צריך להרגיש באסה, זה בסדר. אז זה מה שאני אומר. אני אומר, אנחנו לא באים לבטל את הרגש, אנחנו לא באים לבטל את המחשבה. הרי המחשבה הזאת גם ככה תעבור, אתה תגיע הביתה ותגיד מה, סתם הייתי עצבני כל הפקק הזה, הפכתי את זה לחוויה מחורבנת וזה, עכשיו אני בבית, נוח לי במסגד. אז כאילו, הדבר הזה לא באמת תרם לך, העצבים בכביש לא תרמו לך. זאת אומרת, זה שאתה מתעצבן שיש פקק, זה לא מקצר את הפקק. כן. אז אם אתה מצליח לראות את הסיטואציה כפי שהיא, מסתכל, זה אוקיי, אנחנו כרגע נוסעים בשלוש, מה שנקרא זה מה יש. כן. ואתה בשלום עם זה, כי אין לך ברירה אחרת, שאתה מתנגד, אתה סתם רב עם המציאות. אז אתה קולט אוקיי, אני יכול להתעצבן רגע, אני יכול להרגיש את הרגש הזה, אבל האם אני כל הפקק באלון 50 דקות מקלל את המדינה שלא סללה עוד כבישים ושכולם נוסעים באותה שעה, ואיך לא קבעתי עם אליאס בשעה אחרת? או שאני מתעצבן שנייה, ואז אני אומר, שנייה, מה במציאות? במציאות אני נוסע בקמ"ש XYZ, הווייז אומר עוד 20 דקות, אחלה. ואז המיינד מתנקה, ויש לך הרבה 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 יותר מקום אולי אני אשים שיר נחמד, אולי אני אשמע איזה פודקאסט מעניין, אולי אני ארים טלפון לאשתי, אני אדבר איתה קצת. פתאום נפתחות אפשרויות, שאתה ככה, כשאתה, לא, פקק, זה. עכשיו, פקק זה הדוגמה הכי קלה, כי כולנו מכירים אותה, אבל לכל אחד יש את התספיחים שלו ואת הדברים שהוא נתפס עליהם. אז אני לא אומר, אל תחשוב, אל תרגיש, תהיה אפאתי, תסתכל על המציאות ככה, רק קיר ורק רצפה. אתה יכול להגיד יפה או לא יפה, סבבה. אבל אם הרצפה שלך לא יפה בעיניך, ואתה כל יום נותן את הפרשנות הזאת, וזה מעורר אצלך איזשהו סבל, אתה מתנגד למה שיש, או שתחליף רצפה, או שתהיה בשלום עם הרצפה. כן. אבל אתה צריך אחד מהם, אחרת אתה מייצר כל הזמן את הלופ הזה. אז אם אתה לומד לשאול, רגע, מה במציאות? זו רצפה. כשאני ארצה, אני אחליף אותה. אני לא חייב לסבול. אבל יכולה להיות לך דעה שלילית על הרצפה שלך. יכולה להיות זה עדיין יכול להפריע לך, זה בסדר. זה בסדר שיש לך דעה שלילית, אבל תחשוב, זה נקרא דיסוננס קוגניטיבי בפסיכולוגיה. אוקיי. יש לי דעה לגבי משהו, ואני לא עושה שום פעולה לשנות את זה. אז מה אתה חושב שיקרה מחר שתסתכל על הרצפה? אתה תשאר בבאסה. איזה רצפה מכוערת? בדוק. מחרתיים, איזה רצפה מכוערת? למה אני לא זה, בסוף אתה לא עושה כלום. אומרים, או שתשנה את הדעה, או שתשנה את הפעולה, או שתעשה פעולה. הבנתי אותך. אם אתה כל יום מסתכל על הרצפה, אתה אומר, איזה רצפה מכוערת, ואתה לא מחליף אותה או whatever, אז אתה כל יום פוגש עוד איזה איי קטן כזה. עכשיו, זה לא נורא. אתה יכול כל יום לבוא ולראות איזה רצפה מכוערת, אבל תחשוב שזה קורה בדברים יותר קריטיים. כן. זה גם מצטבר. אתה לא לוקח פעולה, ואתה לא משנה את דעתך. אז מה נשאר לך? דיסוננס. דיסוננס הזה הוא כואב. אבל נגיד דברים שאי אפשר לשנות. לקבל אותם. פשוט לקבל. יש לי דוגמאות מאוד קיצוניות שאני קיבלתי מהמנחה שלי של הזן של 7 לאוקטובר, ששם היה מאוד מאוד קשוח, זה היה שיחה מאוד מאוד קשוחה, אבל בסוף ישבנו בקבוצה ואמרנו, אוקיי, מה שכבר קרה, מאוד מאוד קשה, כאילו קשה לנו לקבל דברים שקרו. כי קשה להכיל את זה, קשה להשלים עם זה וזה. אבל כשאתה מסתכל על זה ואתה מבין שזה קרה, והמחשבה והדעה שלך והתפיסה שלך לא תשנה את מה שקרה, אתה שנייה מוריד את זה לקרקע, אתה אומר, אוקיי, גם עם זה אני יכול כאילו לא לשמוח בזה, אבל להשלים עם זה, לקבל את זה שזה קרה. ואנשים עכשיו, רק אחרי שנה, מתחילים לקבל את זה שזה קרה, להבין, כמה שנכעס, כמה שנרתח, כמה זה לא ישנה את מה שהיה, ואז מתחילים, אתה יודע, להתקדם, לדבר על פתרונות אחרים, לדבר על כל מיני סיטואציות אחרות. במלחמה זה קצת מורכב כמובן, כן? כן. אני גם הכרתי מישהי שנרצחה שם בנובה, וכשאמרתי, אוקיי, זה קרה, כאילו, אין שום דבר שאני יכול לעשות כדי לשנות את זה, אז למדתי לקבל את זה. לקבל את זה, זה לא אומר לשמוח שזה קרה, וזה לא אומר להשלים עם זה, וזה לא אומר להגיד, אוקיי, שיעשו מה שבא להם, מתי שבא להם, ואנחנו נשב פה ולא נגן על עצמנו. זה רק אומר להכיר בזה, שהמציאות היא מציאות. כמה שליטה יש לך על המציאות שכבר קרתה. כן. וגם על המציאות פה עכשיו, אנחנו לא יודעים מה יקרה. אתה שולט מה אתה מוציא מהפה, אם אתה קם לשירותים, אני זה. אבל כמה שליטה באמת יש לך? לא יותר מדי, אפילו לא על הגוף שלך, אתה יכול מחר לקום חולה ויש לך אפס שליטה על זה. יש לנו אשליה כזאת של שליטה, אני כל הזמן שולט, אני מנהל את העניינים. כן, אנחנו גם אוהבים שליטה. ואז שלוקחים לנו את השליטה, אנחנו מרגישים חסרי אונים, אנחנו מסכנים. אז על מה אנחנו שולטים בעצם? רק על המחשבות שלנו?
על הפרשנות שלנו. כביכול, ברגע שיש אירוע, יש לך פרשנות. בעקבות הפרשנות עולה רגש. אוקיי? אז אם אתה לוקח אחורה, זה קודם כל פרשנות. למה אמרתי להסתכל על הרצפה כרצפה? כי אם אתה לא נותן פרשנות טוב, רע, זה, אז לא עולה רגש. איזה רצפה מכוערת יש לי, מי אני בעולם עם הרצפה המכוערת הזאת, מה זה אומר עליי שיש לי רצפה מכוערת. מלא שאלות של זהות פתאום עולות מדבר כזה, אם יש לי חור בחולצה, מה זה אומר עליי כבן אדם? תחשוב כמה... אז אני לא אומר... שוב, זה חוזר לשאלה שלך, כאילו, אם יש לך חור בחולצה, איך תדע שאתה צריך להחליף חולצה אם אתה לא שופט את זה, אוקיי? כן. אתה כבר יודע שאתה צריך להחליף. למה עכשיו להחזיק בדעה של, איך יצאתי ככה מהבית, מעניין, ההוא ראה אותי עם החור בחולצה, בטח מה הוא חושב עליי, וזה, וכל פעם זה קורה לי, וכל פעם אני מסתובב עם איזה חור שאני לא שם לב אליו, ואני חייב להחליף מכונת כביסה. תחליט, תעצור את זה. מה השורש אבל למחשבות האלה? לשיח השלילי הזה בראש? כאילו זה צריך לנבוע מאיזה משהו בילדות, איזה חוסר ביטחון, איזה דימוי עצמי נמוך. זה צריך לבוא ממשהו. זה שאלה ממש טובה. אני חושב שלא משנה איפה גדלת, נדפקת באיזושהי צורה. כן. זה מעניין, אחי. זה מאוד מעניין. אני תמיד חשבתי שאני הדפוק היחידי, עד שגיליתי שכולם דפוקים כמוני. וכל אחד נדפק במשהו, וגם יש לי חברים, אחי, שגדלו בבית מלא כסף, ההורים תמיד היו בבית סביבם, וואלה, נני, כל מה שאתה רוצה קיבלת באותו רגע. אתה רואה את הילד, אחי, אתה שואל אותו 5 דקות, אתה מדבר איתו, אתה רואה איזה מחשבות יש לו בראש, אתה אומר, אני לא מאמין. גדלת כאילו בעטיפה המיטבית, לכאורה מבחוץ, כן. ואז אתה נתקע על זה שלא יודע, פעם אחת אבא שלך לא היה בסיום כיתה א' בטקס סיום. כן. כאילו, מה אתה נתקע, אחי? תראה כמה קיבלת. כל אחד נדפק באיזושהי צורה, אני קורא לזה נדפק. אבל זה לא באמת נדפק, זה פשוט מסגל לך איזשהו הרגל להסתכל על הדברים ולבדוק אותם ולמדוד אותם, ולהרגיש שמשהו לא הוגן קרה כלפיך. כן, שמע, הדבר הכי רע שקרה לך, זה הדבר הכי רע שקרה לך, כל אחד פרופורציונלית אליו. יכול להיות שאנשים מאבדים את הילדים שלהם למחלות, ויש אנשים שאבא שלהם לא הגיע לא יודע, לרסיטל שלהם. נכון. ומבחינתם זה הדבר הכי גרוע שקרה, אז זה בטבע שלנו. נכון, אז בשביל זה יש את הזן, אחי. תשמע, אם כולם היו אומרים לי, וואי, תקשיב, בהכי גלוי, אני מה זה מבסוט. אני קם בבוקר שמח, אני בצהריים שמח, אני בערב שמח, ואני הולך בלילה לישון שמח. ואני כל הזמן בסיפוק ותחושת מימוש עצמי, ואני מה זה נהנה מהחיים. אז לא הייתי מדבר על זה בכל מקום שאני נמצא בו. אבל אני בתור בן אדם שחווה חרדות במשך 4 שנים, בתקופה הכי עמוסה בקריירה שלי, בזמן שיש לי לעיתי מדינה בחוץ, ואני בחרדות לא נהנה משום דבר. ואז אני לאט לאט מתחיל לדבר עם אנשים, אחי, אתה מכיר את הקטע הזה שאתה לא נושם כל כך טוב, ופתאום הגוף שלך לא מגיב כמו שהיית רוצה, ואז הוא אומר לי, כן, זה חרדה, גם לי יש את זה. ואז אתה מדבר עם עוד מי, זה לפני שהיה מלא פודקאסטים וכולם דיברו על זה, וזה היה מאוד פתוח. ואז אתה מגלה בוא'נה, כל מי שאני מדבר איתו, יש לו את המחשבות הטורדניות האלה, גם ההוא שנראה שהכל טוב אצלו, והוא חי את החלום, ומלא כסף, ומלא שירים, ומלא צפיות, וזה, אתה מדבר איתו, הוא אומר לך, כן, אבל אני כל הזמן, יש לי נופל לאיזה מחשבה כזאת, לאיזה עצב כזה. ואז אתה מגלה וואלה, יש פה בשורה בדבר הזה, בכלל, בזן, ב-NLP, בפסיכולוגיה, מה שתרצה, כאילו, אבל בטיפול הזה, שאתה באמת יכול רגע להגיד, רגע, אני רוצה להיות נוכח ברגע, ואני רוצה ליהנות מהדרך. אני כאילו הבאתי הרבה תוצרים בקריירה שלי, זה לא משמח אותי. זה משמח אותי לשבוע, כל פעם שיוצא שיר, זה נותן לי, זה נחמד לראות איזה שיר שלך מתנגן באיזה תוכנית טלוויזיה, זה נחמד. זה לא מה שיביא לך את האושר. מה שיעשה לך את החיים מאושרים, זה ההוויה שלך, שאתה כל הזמן יכול לראות את מה שיש. ולהיות בשלום עם המציאות. ואם אתה מתעצבן קצר. אתה עצוב קצר. חס וחלילה, אבל, סבבה. יש לזה שלבים, יש לזה זה, חקרו את זה מספיק, צריך להיות באבל. אבל אם סתם מישהו אמר לי איזה משהו שמדיר שינה בעיניי, כי אני מאוד מחובר למוזיקאי שבי, ומישהו רשם לי בתגובה אחר הלחן, ואז אני לא ישן בלילה, ואני בודק את עצמי, ואני מלכה את עצמי וזה, אז סבבה, בא לך להתעצבן מאיזה תגובה שרשמו לך, אני פה בשביל לקצר לך את זה מלילה לשעה. זו המטרה שלי. תסבול פחות, תישן יותר כיף בלילה. מעניין. תבוא לאשתך בערב, יהיה לך סבלנות לשמוע את הסיפורים שלה של איך היה לה בעבודה. זה סיפור קבוע, אתה תכיר. איך היה לי בעבודה. כן. אתה פתאום חוזר עם יותר סבלנות, יותר אורך רוח, יותר אנרגיה. כי אתה
שואל מה במציאות. אני חוזר הביתה, יש לי תינוקת חדשה, סבבה, היא בת 8 חודשים. אתה לא יכול לבוא הביתה, כאילו אתה יכול, אבל זה בסה. לבוא הביתה עם כל כשאתה מחזיק דברים שקרו במהלך היום בעבודה או באיזה פקק, ואתה לא יודע לשאול מה במציאות. במציאות אני עכשיו מחוץ לדלת, אני הולך להיכנס לבית שלי. יש לי שם אישה וילדה שאני מאוד מאוד אוהב. חדש. לא מדחיק, אלא שואל מה במציאות. במציאות הפקק לא בא איתי, הוא לא פה. ההדחקה, זה ממש מסוכן להתבלבל בין שני הדברים האלה שאתה אומר. אתה בכלל לא מדבר פה על הדחקה, אבל אנשים יכולים להתבלבל ולהגיד, אוקיי, בוא נקצר, אני לא מרגיש את זה עכשיו, אני מכניס את זה לבטן, נקסט. לא, אבל תחשוב שאם אתה, נגיד, מישהו אמר לך משהו, ואתה יודע להסתכל על המשהו הזה ולהגיד, רגע, מה במציאות? ותגיד לי אם אני טועה, אוקיי? שמישהו אמר לך חרא קיק, הוא אמר את דעתו. אומר את דעתו. הוא לא קבע את המציאות הקולקטיבית שאליאס עכשיו יש לו חרא קיקים. כן. וגם הוא אמר את דעתו על קיק ספציפי. האם אתה הקיק? אני לא הקיק. אבל לא, אבל זה אני בחרתי את זה. זאת אומרת, אני לא אומר לך, תדחיק. הוא אמר משהו, אני נעלבתי, אני עכשיו מדחיק את זה. אני אומר, תצמד למציאות. אני אומר, תסתכל. בוא נפרק את זה שנייה. כן. הוא אמר דעה על סאונד מסוים. ואתה נפגעת. עכשיו, ברגע שאתה יודע להסתכל, רק להסתכל על זה כפי שזה. הוא הוציא את המילים שלו מהפה. אני לא חייב להפוך את זה לשלי, אני לא חייב להפוך את זה להלקאה, אני לא חייב להפוך את זה לזה. הוא פשוט אמר דעה שלו, סובייקטיבית, על סאונד מסוים. ואז כשאתה רואה את זה, אתה מבין, אני לא היצירה שלי, אני לא השיר שלי, אני לא ההפקה שלי, אני ישות. כן. אז אם אתה אומר משהו על השיר שלי, ואני ער, ואני שואל מה במציאות, האם השיר שלי הוא אני? שאלה מדויקת, זו שאלה מעולה. שאלה קשה. נכון? האם השיר שלך הוא אתה? האם הסאונד של השיר שלך הוא אתה? אנחנו הרבה פעמים אכפת לנו מאוד מהסאונד הסופי של שיר, להראות שהכל מעוקצב וזה. כן. האם הסאונד של השיר שלך הוא אתה? אם הוא אתה, אז כל דבר שאתה תקבל, כל דעה שתקבל על הסאונד שלך, תכאיב לך. ואז אתה תיכנס לתגובות ביוטיוב, ומישהו ירשום יופי של שיר, המפיק הרס את ההפקה עם הסאונד. אוי ואבוי. ואתה לא תישן בלילה. אתה לא אני תישן מכיר את בלילה. זה שוב. מתקופות שלא היה לי את המיינדסט הזה של בוא נסתכל שנייה. אתה רוצה להתעצבן, תתעצבן. אבל תתעורר אחרי כמה דקות, חצי שעה, שעה, ותשאל מה במציאות. תחזור רגע. אתה רוצה להמשיך להתעצבן אחרי זה? בבקשה, אתה לא תצליח. כי אתה תראה את אחרי שאתה האמת. מפרק את זה. שמע, דיברת על הישיבה השקטה הזאת, אני חושב ש80% מהאנשים, ואני גם בתוכם, לא מסוגלים רגע לעצור. אני לא מסוגל רגע לעצור. ולהיות בסדר עם זה ששקט. אין לי שום הסחת דעת, אין לי שום אינטרטיינמנט, אין טלוויזיה ברקע, אין פרנדס ברקע, אין כלום. נכון. רק אני והמחשבות אתה שלי, מסוגל, אתה פשוט לא יודע את זה. זה מפחיד. בטח שאתה מסוגל, השאלה זה כמה זה מפחיד אותך. האם זה מפחיד אותך זה מספיק בשביל מאוד לא מפחיד לעשות את זה בהתחלה. בכלל? בגלל זה עושים את זה בקבוצות, אגב. מעניין. היום אני ואתה עושים. יאללה. בפודקאסט זה יכול להיות משעמם. משעמם פיצוצים, אבל נעשה איזה טיימלפס או משהו. נעשה את זה, כן. אוקיי. בדרך כלל עושים את זה בקבוצה. יש הרבה דברים שאתה חייב... למה בעצם? למה דווקא בקבוצה? רוב האנשים, לדעתי, אני משליך ממני, מהדעה שלי, אני אגיד עליי, לא על רוב האנשים. אני, לפעמים, שאני בא לעשות ישיבה שקטה בעבר, וגם היום לפעמים, פוחד לפגוש את עצמי. כי הפרנדס, מה הוא עושה? הוא מחזיק לך את הפוקוס. כן. הביט מחזיק לך את הפוקוס. להתעסק, הפודקאסט, הספר, אני לומד עכשיו, אני משקיע בעצמי, זה עדיין, כמה שזה מועיל, זה מחזיק לך, זה מפקס אותך במשהו ספציפי. זה גם מרחיק אותך מהמחשבות שלך, זה מרחיק אותך נכון. מהבפנים שמפחיד אותך. ואתה בטוח שהמחשבות שיבואו בישיבה שקטה, הם... יפרקו אותך. אני ישר אזכר בגיל 3 שמישהו דחף אותי ואיזה טראומה יש לי. שב בשקט ותנסה, אתה תראה שלא. ואם כן, אם אתה פוגש את הצדדים הקשים האלה, בישיבה שקטה. אז אתה שואל מה במציאות, זו הטכניקה. במציאות. עכשיו, ישיבה שקטה בדרך כלל עושים את זה עם מישהו שהוא יודע, לפחות בפעם הראשונה, להדריך אותך פחות או יותר איך לנווט בין המחשבות שלך, ומזכיר לך מדי פעם, שאם עולה איזושהי מחשבה, זה איזושהי הסחת דעת שהמיינד מנסה לייצר מלהיות פשוט בהווה. כי פשוט להיות ככה 10 דקות ולא לחשוב, זה לדעתי בלתי אפשרי, אלא אם כן אתה איזה נזיר מטורף. אז אני רק רוצה לראות את המחשבה ולחזור למציאות. עזוב, בזן גם מדברים, נכנסים לעומק של כאילו, אתה אומר, אם כן יעלה הזיכרון הזה, אז תהיה לנו הזדמנות, במקום לדפדף אותו, כי אתה עכשיו באמצע ביט, פתאום יעלה לך איזה זיכרון כואב, אתה תדפדף אותו, אתה לא תיתן לו מקום. כן. בוא נלך לחשוב על זה רגע, נשלים עם זה שנייה. אתה תמשיך את הביט, כאילו, אתה תהיה באמצע ההפקה שלך. כן.
יש לך פה הזדמנות לא להסתכל על זה ולהיכנס לזה, כי אנחנו לא רוצים לחזור לטראומות, יש לך פה הזדמנות להסתכל לזה, על המיינד, איך הוא מחזיר אותך אחורה בזמן, אוקיי. ואז לשאול מה במציאות, ואז לראות המציאות זה ההווה, ואז לשאול, האם הזיכרון הזה, הסיפור הזה, העצוב שיש לי לגביי, התפיסה הזאת שיש לי לגביי, הסיפור הספציפי הזה, האם הוא כרגע, האם הוא חלק מהמציאות? האם הוא חלק מההווה? זה המיינד עכשיו עשה upload file, מה שנקרא, העלה לך קובץ מסוים, העלה לך איזה סרט. עכשיו, אם אתה לומד קצת על זיכרון, אתה לומד שהזיכרון שלנו מתעוות עם השנים ברמות. ברמות. רוב הסיכויים, יש לך אחים? יש לי אחות. יפה, תשאל את אחותך, אתה יכול לשאול את אחותך, זוכרת שאבא פעם עשה ככה וככה וככה? מה פתאום, זה קרה הפוך, זה אמא בכלל עשתה, וזה היה בזה שהיינו בטיול. אבל אנחנו שנינו היינו שם, מה, את רצינית? כן. כל אחד חווה משהו אחר, זוכר משהו אחר, הזיכרון מתעוות עם השנים, אבל אנחנו עדיין כל כך אוחזים בזיכרון הזה, ולא, זה מה שקרה, וזה פגע בי, וזה מה שדפק אותי. מאיפה אתה יודע? בוא נסתכל רגע על הזיכרון, בוא נטיל ספק בטיב הזיכרון, בוא נסתכל על ההווה ונראה שזה בכלל לא קורה כרגע, זה רק אנחנו מייצרים את זה. אבל אנחנו לא מנסים לטפל פה בשורש הבעיה. זה לא טראומה שאנחנו מציפים, אומרים, טוב, בוא נפתור את זה. לא. זה עניין של בוא רגע ננתק את זה מהמציאות שקורית עכשיו. פתרון של טראומה זה תהליך יותר מורכב. אני לא מנוסה מספיק בשביל להגיד מה עושים עם טראומות קשות, כן? אבל אני כן יכול להגיד לך שיש סיפורים ספציפיים שאני זוכר שקראו לי עם, סתם דוגמה, אבא שלי, שאני אחזתי בהם, ואז הסקתי מהסיפורים האלה מסקנה של אבא שלי פחות אוהב אותי, אבא שלי מתבייש בי, אבא שלי לא גאה בי, whatever, מגיל מאוד מאוד קטן. כן. עכשיו, זה לא טראומה, אבל זה סיפור עצוב שאני אוחז בו, ואני כל פעם נזכר בו, ואני נעצב, או מתבאס, או שופט את אבא שלי על ההרגשה שהוא נתן לי להרגיש. עכשיו, כשאני כן יודע להיות בהווה ובמציאות, יש פה רק את אליאס. כן. אז איפה הסיפור הזה שאני מחזיק בו, ואני כל פעם מעציב את עצמי, ולמה אני מרגיש צורך לעשות את זה לעצמי? אתה סוחב את זה איתך. האם הסיפור הזה מעצים אותי, מקדם אותי לאנשהו, האם אני הולך לדבר על זה עם אבא שלי? אתה זוכר שלפני 20 שנה עשית? אני לא הולך לעשות עם זה כלום. אז אני רק חוזר למציאות. במציאות אין את זה. זה חלק הכל מצלם, הכל... כן, כן, רציתי לוודא שהכל קורה. כן, כן, הכל מצוין. אם הייתי אתה, הייתי מתקרב טיפה. יאללה, בוא נתקרב. נגעונת כזה. אבל הכל נראה מצוין. אבא שלך. קיצר, הבנת. הבנתי, כן. יש פה איזה עניין של פשוט, ברגע שאתה נמצא במציאות, נפתחות לך יותר אופציות, יותר אפשרויות. ברגע שאתה בתוך איזה מחשבה, בתוך איזה הלקאה עצמי, בתוך איזה זיכרון שלא עוזב אותך וזה, אתה די ככה. אתה לא שואל מה אני יכול לעשות, איזה אפשרויות פתוחות, איך אני יכול לגדול, איך אני יכול לצמוח, איך אני יכול לעשות טוב לאנשים. אתה לא שואל את זה. אתה שואל למה לי זה קרה. מעניין. איך נכנסת בכלל לעולם הזה? אני רואה אותך כבן אדם, או שאני ראיתי אותך לפחות, כבן אדם סופר רציונלי, סופר מחושב, סופר כזה איש מחשב. ואתה מדבר פה על רוחניות ועל דברים שהם כאילו מעבר. כן, ואני גם אמרתי לעצמי שאני לא איש רוחני בכלל, כל החיים. אז איך זה קורה בכלל? אתה פוגש סיטואציות שמצריכות פתרון. זאת אומרת, אני הגעתי למצב, אמרתי, הייתי באיזה 4 שנים של חרדה, בשיא של הקריירה שלי. וואו. הבנתי שאני לא בכיוון, הבנתי שכל מה שאני עושה לא יצליח להרגיע אותי, ושהחרדה זה אני מייצר אותה בעזרת מחשבות ותפיסות מסוימות, ושאני לא יודע לבד לשנות את זה, או לעזוב את זה, או להחליף את המחשבות. אני באמת הייתי אחד האמיצים בקטע הזה, שפשוט כל מי שהכרתי, דיברתי איתו על זה. אשכרה. לא ספציפית על זה שאני בחרדה, אבל גיששתי כזה, יוצא לך לפעמים לחשוב מחשבות כאלה של אני לא שווה כלום, אני אפס בעולם, כולם יותר טובים ממני וכאלה. וכולם אמרו לי כן. כולם. אנשים מצליחים גם. בדוק. אז בגלל שהיה לי איזה רצף של 4 שנים של חרדות, דווקא בשיא של הקריירה שלי, וכל מי שדיברתי איתו וגיששתי קצת, גיליתי שגם הוא חווה כל מיני מחשבות כאלה שמפריעות לו לחיות בהנאה ובהוויה כיפית. כן. אז התייעצתי עם, כאילו סתם, דיברתי עם עוד מישהו שאני כזה שואל אותו מה איתך, איך אתה מרגיש, איך אתה חווה, האם אתה מאושר, האם אתה זה, והוא אמר לי, האמת שעכשיו יותר, אני פחות עם חרדות, כי פגשתי איזשהו מנחה, הוא בשיטת זן, אני לא יודע אם תתחבר, זה סיני, זה מזרח, זה עניינים, זה הודי, whatever, לא זוכר מה הוא אמר לי. אמרתי לו, אני דווקא מתחבר לחוכמת המזרח הזה, אני לא יודע מה זה, אבל זה נשמע לי כאילו הם יודעים משהו יותר טוב מאיתנו. לא יודע למה, אינסטינקטיבית. כן.
והאינטואיציה שלי הייתה בכיוון ממש. אוקיי. הרמתי טלפון למנחה שלי, ופעם ראשונה, ואמרתי לו, תקשיב, אני רוצה להפסיק עם החרדות, אני רוצה להפסיק זה. אז אתה יודע מה הוא אמר לי? אתה בעצם רוצה לחזור לטבע האמיתי שלך, זה מה שאתה אומר לי. זאת אומרת, במקום להגיד להפסיק, לא, מה כן? לחזור לטבע האמיתי שלי, לרוגע והשלווה שלי. וככה בעצם נכנסתי לאיזשהו תהליך של למידה, מפגשים אישיים איתו, ומה שמעניין זה שבהתחלה אני דחיתי את זה לגמרי, אני סתם הלכתי. הרגיש לי שיש ניצוץ של משהו מעניין ברקע. אוקיי. אבל... זה לא חדר אליך כאילו? זה מעורר קצת התנגדות בהתחלה. למה? מאיפה זה נובע? קודם כל, השאלות שנשאלות שם הן שאלות עמוקות של מי אני, מה אני וכאלה. ואחרי זה אתה משתף אותו בזיכרון מאבא, ואז הוא אומר, מאיזה מקום אתה כל הזמן מעלה את הזיכרון הזה? אתה מול עצמך, מה זה נותן לך? וזה שאלות קשות. מאוד. בגלל זה אני לוקח אנשים יותר לכיוון הפשוט של זה, של לשאול מה במציאות, זה כבר עוזר, זה כבר 50% מהפתרון, אבל כשעושים באמת תהליך מסוים, בדרך הזן, אז אתה פתאום מוצא שאתה מייצר המון מחשבות הלקאה עצמית, נגיד, מתוך איזשהו... מנסה להשיג משהו, מנסה להשיג רווח, כמו אנשים שמייצרים סבל, ואז מנסים בעזרת הסבל לייצר התפתחות כן. והעשרה עצמית ווואטאבר. אז זהו, זה התהליך שבעצם התחלתי, נכנסתי לזה, אני כבר 2.5 בזה, ואני כבר בשלב שאני מעביר את זה הלאה. כתלמיד, אני לא מנחה, אני לא איזה פרופסור לזה, אני לא נזיר, אבל פשוט למדתי עקרונות, מה שדיברנו פה הוא די פשוט, שב בשקט 10 דקות. כן. תעשה את זה כל יום, החיים שלך ישתפרו בטירוף. אשכרה. זה פשוט כי אם כשאתה פוגש את זה, ואתה מבין שאין פה מטרה, אין פה מטרה לא לחשוב. זה אתגר שלך תתמודד איתו. אבל אם אני אומר לך, פשוט שב בשקט ותתבונן. אל תביע פרשנות ואל תביע דעה, זה מה שאנחנו אומרים פה? תהיה במציאות. תהיה במציאות. מטורף. זאת אומרת, עכשיו יש פה בשולחן הזאת, אני לא אגלה לכולם. אל תגלה לאף אחד. יש פה שריטה. יש פה לכלוכים גדולים על השולחן, אוקיי. יפה, אתה הפכת את זה ללכלוך. אוקיי. יש פה פס. יש פה פס של שמחה, אחי, על השולחן. אל תיתן לזה גם פרשנות טובה. אהבתי. הבנת את הטריק? אהבתי מאוד. לא, זה דווקא טוב. עזוב אותי. זה מה שזה. השולחן לבן, הפס שחור. זהו. מעניין מאוד, זה אחי. בסדר, זה לא בסדר, השולחן טוב, צריך להחליף אותו בגלל הפס. עזוב אותי. אתה כבר יודע מה אתה רוצה לעשות. אתה לא צריך לחשוב יותר מדי. איפה המחשבות האלה, כל הגישה הזאת, איפה היא פוגשת אותך במוזיקה? שאתה הולך לאולפן ואתה עובד עם לקוח ואתה עובד בסשן, מה שונה עכשיו שאתה חי מתוך הגישה הזאת, מאשר שחיית לפני, נגיד? קודם כל, אני נמצא בהווה. אני לא חושב על הסשן הבא, ומתי אני אוכל, ומתי אני זה, וכל הזמן מתכנן, וכל הזמן חושב אחורה, ומה היה וזה. כן. אני נמצא עם האמן. עכשיו, כשאני עם האמן, והוא בא להגיד לי משהו, אז אתה יודע, אנחנו מאוד קשורים למה שאנחנו עושים, ולפעמים האמן אומר לך, תשמע, אני לא אוהב את הכיוון שזה הולך, אני רוצה להחליף כיוון. מישהו אמר לי שצריך להחליף את הפזמון, מישהו אמר. עכשיו, אלה דברים שביום יום, אתה יכול להרגיש שמעבירים עליך ביקורת, ובגלל שאתה נורא נורא מחובר למוזיקה שלך, נכון. אז אתה יכול, לא להגיד להיעלב, אבל כאילו, יש איזושהי התנגדות, יש איזושהי התכווצות, יש איזושהי הפסקת נשימה לשנייה, ואז אתה כאילו מדבר עם עצמך ומקליל את זה. טוב, בסדר, מה, מוזיקה, יאללה, בסדר, בוא נחליף לו פזמון, הוא רוצה שנחליף לו, מה אני אגיד לו? לא, יאללה, בוא נזרום. אבל עדיין יש איזושהי התנגדות. כן. כאילו, זה הביאו כואב. עליי ביקורת, אמרו לי שהפזמון שלי לא טוב, מה זה אומר, כן. אז ברגע שאתה מגיע לסיטואציה שאתה שומע את זה, ופשוט יכול להקשיב לזה בצורה שהיא לא, היי, תוקפים אותי, מעבירים עליי ביקורת, יורים עליי טוב או רע, מדרגים אותי 1 עד 10, זה אומר שאני לא טוב, זה אומר שאני כן טוב? לא, זה אומר רק שרוצים להחליף פזמון. כן. אז מה זה אומר? זה אני הלחנתי את הפזמון. זה רק אומר שצריך להחליף פזמון. זאת אומרת, מאוד מאוד מאוד, אתה יכול להקשיב, ואתה יכול לשמוע אנשים אומרים כל מה שהם רוצים, בלי להרגיש מותקף, ואז אתה יותר נעים. זה טוב גם לסביבה כמובן. ברור. אתה יותר נעים, אתה עובד יותר יעיל, אתה עובד יותר בכיף. אתה רוצה להחליף פזמון? אני חושב שהפזמון אחלה. בוא ננסה עוד פזמון, אני פתוח. במקום כאילו, לא,
מי זה שאמר לך שצריך להחליף פזמון? תביא אותו, בוא נדבר איתו. זה האינסטינקט, אחי. בא לך להרביץ למישהו. ברור. מישהו שלא היה בסשן עכשיו מביע דעה, אתה תגיד לי, אתה תגיד לי, זה אגו. זה אגו, כן. אז למה אנחנו רוצים להיות ערים? האגו פה לא יגן עליי. הוא נועד להגן עליי, אבל פה הוא לא יגן עליי. כאילו, אני סתם מתעצבן ובסוף אני באמת אחליף פזמון. אז בוא לא נתעצבן, בוא נדלג על זה רגע. אבל אתה תופס את המחשבה הזאת, היא בטוח צפה לך. לא בטח תמיד- יש לך לא רגע תמיד של... באותה שנייה. מי זה הבן אדם הזה שבא עכשיו יורד לי על הפזמון? נכון, לא תמיד באותה שנייה, אבל שוב, אני הרבה יותר מקצר את הזמנים, והרבה פעמים כן, הרבה פעמים רק שמישהו אומר לי, תשמע, דיברתי עם איזה חבר, אז אני כבר, שים לב, מה זה מודעות, מה זה עירות? כן. אני כבר רואה, אוקיי, הוא הולך להגיד משהו, שביום יום היה מעצבן אותי. אני רואה שהוא הולך להגיד. זה כבר רץ לך בראש, המחשבות האלה, אני רואה אוקיי? שהוא הולך להביע דעה, או שהוא הולך לצטט דעה של מישהו אחר, ואני רואה שאני הולך לדחות אותה. למה? כי עשיתי את זה 20 שנה אחורה. כל פעם שאמרו דעה שהיא לא בדיוק תואמת למה שאני עושה, זה הרגיז אותי. יכול להיות שלא נלחמתי, לא נכנסתי לוויכוחים, אבל בפנים אמרתי, הוא יגיד לי להחליף פזמון, ובסוף מחליף, תוך כדי המרמור. מזהה שזה הולך לקרות, ושואל את עצמי, רגע, מה במציאות? הוא מביא דעה על מוזיקה, על קטע מוזיקלי. הקטע המוזיקלי זה לא אני. זה לא אני. זה לא מבטל אותי. אז מה זה לא אומר בעצם? שאני לא מספיק מה טוב. זה המוזיקה? איך אתה מקשר אותה אליך? זה ביטוי של עצמך? זה המשך של עצמך? זה ישות תלוי. נפרדת? זה תלוי. קודם כל, זה אף פעם לא אני. לא אני, זה בטוח. זה הבסיס. אוקיי. אמרת משהו על השיר, לא אמרת עליי כלום. אמרת משהו על הסאונד, לא אמרת עליי כלום. אבל לא, אבל זה מה שהיכולות שלי ארגנו, אז זה אומר שהיכולות שלי לא... אבל אם אתה שלם עם עצמך, בכל מצב... אבל מי שלם עם עצמו? אף אחד לא שלם 100% אנשים עם עצמו. שמכירים זן. כן, אבל אם אתה שלם עם עצמך, איך אתה... זה לא אומר שאתה מושלם. זה אומר שאתה מקבל את מה שיש כרגע. את עכשיו, הטוב שוב, ואת הרע בוא ואתה נחדד. שם. זה שאתה מקבל את מה שיש כרגע, לא אומר שאתה הולך להתפשר ולהישאר בדיוק כמו שאתה. אתה כל נקודה הזמן חשובה. משתנה. כן, כן. כי אנשים ישר... אז בוא נשאר שמנים מכוערים ועם סאונד חרא. לא, זה לא המטרה. המטרה היא פשוט, אני שלם עם מה שיש כרגע, כי זה מה שיש. אין לי מה להילחם עם המציאות בהווה, כי המציאות בהווה, אני יכול לייצר התנגדות, ואני יכול לא לייצר התנגדות, המציאות עדיין אותה מציאות. אתה רוצה לשפר את הסאונד? לך תלמד סאונד. לא צריך את אני חרא, אני זבל, אמרו עליי זה, זה אומר שאני בתור בן אדם, לא זה, ולמה בגיל 20 לא נרשמתי ללימודי סאונד? לא צריך את כל זה. מיותר. אתה רוצה לשפר את הסאונד, לך תשפר סאונד. תכלס. תהיה תכלס. אתה כן. מבין? וזה פותח לך אפשרויות. כן. כי בדרך כלל שאומרים לך שאתה לא טוב במשהו, אתה אומר, אם הייתי הולך אז לעשות את זה יותר, והייתי עושה אחרת, אז היום הייתי במקום אחר. זה לא פותח לך שום אפשרות, זה לא קידם אותך לשום מקום. אתה יכול לחזור אחורה ולעשות משהו אחרת. אתה רק יכול להחליט שהיום אתה נרשם לאתר הזה והזה, מתקשר לאיש מיקס ההוא וההוא, ומשפר את הסאונד שלך. זה מה שאתה יכול להחליט. כן. זה מאוד פרקטי. זה הרבה יותר קשה, אבל. אבל זה לא מקדם אותך להיות אם הייתי עושה אחרת. וזה מדהים שאתה אומר את זה, כי זה דברים זה שהרבה מאתגר, אנשים צריכים כן. לשמוע, זה מאוד מאתגר. אתה מדבר פה על דברים מאוד רציונליים, פשוט להיות מאוד פרקטי. להצמד לדברים שאתה שולט בהם. תעשה את הדברים שאתה שולט בהם, תתרכז בהם, כל מה שאתה לא שולט בהם, אין לך מה לעשות עם זה. כן, כי הרי אם אתה רוצה לצמוח, אז לנבור למה לא עשיתי אחרת, ואם הייתי עושה פעם, והייתי צריך לעשות ככה, זה לא יעזור לך, וזה קורה הרבה לאנשים שהם נכנסים לשיר שהם הפיקו, או הלחינו, whatever, ומסתכלים עליו ביוטיוב ואומרים, הייתי יכול לעשות את הפזמון אחרת. איזה תחושה מבאסת זאת, אחי. זה השיר, אח שלי. כן. זו המציאות. שב, תפוס גיטרה, תעשה את השיר הכי טוב בחיים שלך. אבל אם אתה יושב מול היוטיוב, ויואו, למה לא עשיתי את הפזמון אחרת? ולמה, ויכלתי? איזה טמבל, איך לא ראיתי שהפזמון... בזבזת עכשיו אנרגיה של לתפוס גיטרה ולהלחין שיר. מטורף. האנרגיה הזאת היא תלך על משהו. כן. אז בוא ננווט, בוא נבין על מה אני מוציא את הזמן והאנרגיה שלי. תספר לי קצת על קבוצת הוואטסאפ שפתחת. מה המטרה שלה? למה פתחת את הקבוצה הזאת ומה זה בכלל? בגדול זה קבוצת וואטסאפ שכולם שם מוזיקאים, יצא ככה כי רוב המעגל שלי זה מוזיקאים. אוקיי. ופשוט הבאתי לשם את העקרונות של הזן, ואנחנו עושים, קודם כל הרבה אנשים משתפים שם ומתייעצים על כל מיני דברים, ואיך להסתכל על זה באמת בצורה יותר, לא אגיד חיובית, כי זה לא הקטע, להסתכל על זה כמו שזה, לתפוס את המציאות כפי שהיא. כן. ואנחנו עושים שיחות וידאו, וזה מה שדיברתי איתך על הקבוצה, כי אפילו, גם אני לא יושב ישיבה שקטה סתם באמצע היום לרוב,
רק בסאונה לפעמים. סאונה. כי תראה, אתה יודע מה מעניין? אני אזלוג שנייה לזה. אתה יושב בסאונה, אוקיי. ואתה רוצה את הצ'יל שלך הרי. אתה רוצה שנייה אתה והסאונה בכיף. כן. או לבוא עם חבר להעביר את הזמן. שמחה, אוקיי. ואז נכנסות 3 סקנות חמודות, ומדברות ברוסית בתוך המוח שלך, בהתלהבות של החיים. ואתה אומר, רגע, יש לי פה 10 דקות, רבע שעה שאני רוצה להיות בסאונה. וזה מפריע לי. זו הזדמנות מעולה להבין איך אתה הופך צליל למפריע לי, אני לא יכול לשבת פה, אני יוצא מהסאונה, למרות שתכננתי להיות פה 10 דקות. הצליל הזה, אני הופך אותו לרעש, אני הופך אותו לאיך הן מעזות, אני הופך את זה לאיך הן מתיישבות לידי והן מבלבלות את המוח. הן לא רואות שאני בישיבה כזאת של בן אדם שחושב על החיים, למה הן מפריעות לי? מה, הן לא רואות אותי? מה, הן לא שמות לב? מה הם זה? מה הם זה? זאת ההזדמנות בסאונה, כי אין לך אוזניות, אתה לא יכול לשים אוזניות, הם יעלו באש. זאת ההזדמנות שפתאום אתה רואה, ואתה רק רואה. אתה שומע, אתה רק שומע. אלא אם כן אתה מחליט להיכנע לפרשנות שלך ולעוף משם בעצבים, ולהגיד, אני לא בא יותר אני אלך לסאונה פרטית איפשהו. כן. אז שם אני עושה את הישיבה השקטה שלי, וזאת ההזדמנות, דווקא עם טריגרים קצת של כאילו, נביחה של כלב, אופנוע מרעיש, דווקא עם הטריגרים לשבת ולשמוע, ולא לתת לזה פרשנות שם וצורה וטוב ורע, וזה אמור להיות ככה, זה לא אמור להיות ככה. זה פשוט המציאות, זה מה שמתרחש כרגע. אז בקבוצה אנחנו בעצם, בגלל אתה יודע, אנחנו במשך היום, לא הרבה פעמים יוצא לנו לשבת שנייה בשקט. אז בקבוצה אנחנו עושים את זה בשיחת וידאו קבוצתית, מדברים קצת, אנשים משתפים מהדברים שלהם, נותנים קצת זווית של זן, ועושים ישיבה שקטה ביחד. אז אנחנו לפעמים 5 אנשים, לפעמים 15 איש, וזה מדהים. וזה באמת, זה לא מיועד רק למוזיקאים, אבל יצא שכולם שם כמעט מוזיקאים, ומסתבר שממש צריכים את זה. מוזיקאים צריכים את זה, אחי. מאוד תחרותי, התעשייה הזאת, מאוד השוואתי. ואנשים מאוד רגשיים, תעשיית המוזיקה. מאוד מחוברים לרגש. לך תסביר לה שהוא לא השיר שלו. בן אדם כתב מדם ליבו שיר. כל כך קשה. ומישהו כתב לו אחר השיר. זה יותר קשה ממפיק, בעיניי. אני גם חושב. הקשר בין שיר לזמר ובין שיר למפיק. אני חושב שכותב, כאילו, בוא'נה, אני כתבתי את המחשבות ואת הלב שלי בשיר. כן. לא מדבר איתך על שירים פופיים שכאילו, יאללה, אהבת, לא אהבת. בדוק. אני, נגיד, אמרתי על החברה שנרצחה בנובה. ישבתי וכתבתי על זה שיר, מדם ליבי. אני מאוד קשור לשיר הזה. השיר הזה, הוא נכתב מהכאב הכי עמוק שלי, ואתה יודע, מהבל וזה. ברגע שהשיר יצא, הוא שיר, יש לו חיים משל עצמו. הוא לא שלי. אז של מי הוא? הוא של כולם. הוא שיר. תחשוב על זה שנייה, הוא שיר. הוא אמור להתנגן, לפגוש אוזניים, והאוזניים, בהתאם למה שנמצא בין האוזניים, כל אחד ייתן לזה את הפרשנות שלו. טקסט טוב, טקסט לא טוב, מרגש אותי, לא מרגש אותי, משעמם, לא אהבתי את הכינור, כן אהבתי את הכינור. זה החוצה, זה לא קשור אליי. כן. הם לא שופטים אותי. הם אוהבים שיר או לא אוהבים שיר. זה לטעמם או לא לטעמם. גם אם זה מדם ליבי, גם אם זה הטקסט הכי טוב שכתבתי, גם אם זה הטקסט הכי כואב שכתבתי, גם אם זה... יש לזה 40,000 צפיות או 40 מיליון צפיות. זה שיר, זה לא אני. ואם דווקא קורה המצב הפוך, שנגיד מריפים מחמאות על השיר. אותו דבר. אותו דבר, אתה לא מנסה להכיל עם זה את האגו שלך? לא. לא. אם אתה חסר ביטחון, אתה יכול להגיד לעצמך, הנה הוכחה שאני יכול להביא את זה. ושמה לעזוב את זה. אתה רוצה לשמוח שאתה באירוע ואתה שומע שיר שלך מתנגן, תשמח. אני לא בא לחבות אותך. אתה בטוח תשמח, בדוק. כן, קרה לי מיליון פעם. שמחתי עד הגג, אחי. הכי כיף בעולם, לא שקר. יש כאלה משחקים אותה אדישים. הכי שמח, אני רואה תוכניות ריאליטי עם מוזיקה שלי. עשיתי פעם איזה שיר עם חצוצרות כאלה וזה מאוד נינג'ה ישראלי כזה, טה, אתה יודע, חצוצרות כאלה וזה. וכל פעם שאני רואה את זה באח הגדול, בנינג'ה ישראל, בלאב איילנד, עכשיו ראיתי. אני מתלהב, חבל לך על הזמן. ברור. אבל אם לא ישמיעו את השיר, אז אני בדיכאון, אז אני עצוב, אז אני מחפש את זה, לא. זה פשוט נחמד. זה פשוט כיף. מה שאני לקחתי מההישגים שלי, so called, זה רק לדעת שאני יכול להביא את זה. זו התחושה שהייתה חסרה לי, שראיתי במציאות, שיר שאנשים אוהבים, מעריכים, רוב האנשים אומרים שההפקה טובה, רוב האנשים אוהבים לשמוע את זה באירועים, רוב האנשים זה, אתה רואה את זה בתמלוגים, אתה רואה את זה במספרים, בהשמעות. מה שיצא לי מזה ברמה המנטלית, זה לאו דווקא, איזה תותח אני ענק, מי יכול לדבר איתי. כן. זה דווקא, הוכחת לעצמך
שאתה יכול יותר ממה שחשבת במקור, כי לא חשבת שתביא דבר כזה, ועכשיו הבאת את הדבר הזה, והוא בחוץ ואנשים אוהבים אותו. זה אומר שיש לך יכולות טובות כמוזיקאי, זה אחלה הוכחה. לפני שיש לך את ההוכחות האלה, נגיד, לאנשים שרק מתחילים. מאיפה אפשר להשיג את הביטחון הזה ואת התחושת קרקוע הזאת של כן, אני מספיק טוב. איך אפשר להרגיש את זה אם אין לך, נגיד, תוצאות בשטח? להבין שאין דבר כזה מספיק טוב. מה זה אומר? התרגול הוא בעצם, מה אמרנו? להיות במציאות, נכון? אז זה באמת, זה הולך לשם. זאת אומרת, אם אתה במציאות, אז יש רק את סט הכלים שיש לך, יש רק את היכולות המוזיקליות שלך כרגע. ואם אתה תתפוס גיטרה ואתה לא יודע לעשות BM, אז אתה לא תעשה BM, אין מה לחשוב על זה יותר מדי. תכתוב במחברת שנייה ללמוד איך לעשות BM, ותלחין שיר על AM ו-G, לא יודע מה. זאת אומרת, הרבה יותר מה שיש, עם זה אני עובד, אני כבר יודע בלי לסבול, אני יודע מה אני רוצה לפתח, אני יודע איפה אני רוצה להתפתח. זה שיש לי 10 מאזינים עכשיו ואני רוצה 1,000,000, אני לא אוחז בפער הזה. יש רצוי ומצוי, לא אוחז בפער הזה. אני משחרר אותו שנייה ואומר, מה שיש כרגע זה 10 מאזינים. בוא ניתן להם את המוזיקה הכי טובה בעולם. מטורף. אתה מבין? מדהים, אחי. גם זה שאתה מפיק ואתה כאילו בסביבה של אנשים שהם אתה יודע, שהם שופכים את הלב אצלך באולפן. כן. והעובדה שאתה בא עם הקול הרציונלי הזה, עם הקול השפוי הזה, ואתה מנהל את האירוע, שזה סשן, זה מטורף, אחי. זה כלי מדהים שאני חושב שכל מפיק צריך שיהיה לו איזשהו קצת ממנו. הרציונל הזה, לחזור רגע לקרקע, הכל טוב, אנחנו פה בסשן, אנחנו עושים שיר, הכל טוב, הוא נהנה. אני לפעמים שואל אנשים, אני רואה בן אדם, אתה יודע, אנשים שהם מקליטים, מה שנקרא הקלטה סופית של סינגל. איזה קשה זה, מהקלטות סופיות. הם בסטרס. איזה קשה זה. אני חייב להביא את זה, כאילו מחר הוא ירצה לתקן את הפזמון, אתה לא תיתן לו, אתה תגיד לו, לא, הקלטת, ביי. אתה יודע, הם בסטרס, וואו, אני חייב להביא את זה. עכשיו, אם לא היה את הסטרס הזה, אתה עובר מחשבה, אתה איך אני נראה דרך התא, או איך אני נראה בכללי, או אם אני מצטלם יפה תוך כדי שאני זה, ואיך זה יצא, וכמה אתה צריך לערוך אותי כמפיק, וכמה אני הבאתי את זה באמת, וכמה אתה אחרי זה שמת על זה אוטוטיון. כל החשיבה הזאת תוכנת להם את המוח, מה הסיכוי שהם יוציאו טייק טוב ככה? הרבה יותר נמוך. ואני ישבתי עם זמר, למשל איתי לוי, אני יכול להגיד, אתה רואה שהוא יכול להיות אח שלי, אח שלי, אח שלי. איך שהוא נכנס לתא הקלטה, שים רקורד, אחי. ואתה רואה אותו, עובר לעולם אחר, למימד אחר, אתה שומע איך הוא מתחבר, במיוחד עם שיר מרגש. ביצוע שאתה אומר, איך הוא עכשיו ריגש אותי ככה? איך הוא עכשיו, שומעים שהוא מאמין לעצמו, שומעים שהוא מאמין למילים, הוא הרגע עשה לי אח שלי והרמנו צ'ייסר ועשינו שמח. וזה, איך הוא פתאום עבר לשם? יש להם בדרך כלל איזשהו מעבר כזה לעולם שבו אני פשוט מחובר למוזיקה, אני פשוט שומע מה שאני שומע, אני מוציא מהגרון מה שאני מבין, ויכול להיות שנצטרך עוד טייק אחרי זה. וזה בסדר. וזה בסדר. כן. ואתה רואה איך בן אדם פתאום תדר כזה, בתוך ההקלטה, נטו עושה את מה שבאת לעשות. באת להקליט, תשיר. למה אתה עושה את כל הפסיכולוגיה הזאת עכשיו? כן. רק תשיר. זה גם לשחרר את הביקורת העצמית במקום מסוים. של רגע, אוקיי, זה מה שיש, זה המצב הנתון. לבקר את עצמי עכשיו לא יעזור לי בשום צורה. ולרוץ עם זה. נכון. ולנסות גם ליהנות איכשהו בכל התהליך הזה. אז מה בן אדם יכול לבוא להגיד? אם לא תהיה לי ביקורת עצמית, איך אני יודע שאני צריך פיתוח קול? אתה כבר שומע את עצמך, אבל מודעות עצמית היא הרבה פעמים הלקאה עצמית. בוא נדבר על מודעות עצמית שהיא פשוט רק ערות, רק מודעות. כן. אני שומע את עצמי, אני רוצה להיות יותר טוב, אני הולך לפיתוח קול. לא צריך את איזה חרה אני זבל ביחס להוא, ההוא שר הרבה יותר טוב, ההוא זה, למה אני לא כמו זה, למה צריך מלא אוטוטיון עליי. תעשה מה שפותח את האפשרויות, תעשה מה שמקדם אותך. לא צריך את לא לישון בלילה הזה. וזה קורה לזמרים. בחו לי בתא הקלטה. אשכרה. בחו לי. אני לא מצליח להביא את זה, אני לא יודע. שמע, זה מאוד כואב, אחי. זה מאוד מאוד כואב. כי אתה מחובר לזה, אתה חושב שזה אתה. כן. אם אני זייפתי עכשיו, אז אני גרוע. מבחינתי, אני כבן אדם כאילו צריך להרוג אותי. אני מקצין שנייה, אבל יש זמרים שמבחינתם, הם שרו בקריוקי, עלו לתו הגבוה, ונשבר להם הכל. אימא'לה, זה פדיחה, אני רוצה לקבור את עצמי, אני רוצה ללכת הביתה. כי אני זה הקול שלי, אני זה הביצוע שלי. אם הביצוע שלי לא טוב, אני לא טוב. מי אני בכלל? מעניין. ביטלו אותי בשנייה כי נשבר לי הכל. מבחינתי, אני ביטלתי את עצמי. זה הכל סיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו הרי. בשטח, במציאות,
מה יש במציאות? התו הזה לאף כבר אחד לא היה, אכפת. הבן אדם כבר בשיר רביעי אחרי זה בקראוקי, דפוק עוד שיר. לא, אבל אתה זוכר לא, אני לא זוכר. לא זוכר זה קרה אפילו. לפני 5 דקות, לא אכפת זה לי. כבר לא מתרחש. גם כל אחד בתוך המחשבות שלו, בתוך איך אני שר, איך אני זה, איך אני נראה, אף אחד לא מסתכל עליך, אח שלי. כל הזמן אנחנו חושבים שלאנשים אכפת איך אנחנו לאף נראים. אחד לא אכפת, אחי. כל אחד מסתכל פנימה לתוך עצמו. מה אכפת להם, אחי? מישהו פעם נכנס לפודקאסט, סתם דוגמה, כדי לראות אותך חתיך או לא חתיך, מעניין אותו איך אתה נראה. למי אכפת, תגיד לי? אתה צריך להיות חינני, זה הכל. יש אנשים הכי בפודקאסטים, אתה רואה, וואלה, לא האנשים הכי יפים בעולם, אבל הם מדברים, יש להם ערך לתת וזה. מה, אני באתי בשביל להסתכל עליך? 100%. 100%. אז למה לאכול את כל הסרטים הזה? תעשה את המקסימום שאתה יודע בגבול הטעם הטוב, כדי להרגיש בנוח. ורוץ. ותשחרר. ובגלל זה אנשים לא מופיעים, לא זה, כי הם חושבים, אם אני אזייף בהופעה, קודם כל תופיע, קודם כל תלמד להיות בהופעה, קודם כל תלמד מה זה קהל, קודם כל זה, אז תזייף. איך תגיע למצב שאתה לא מזייף על במה, שאתה תוכל, א' כל תעשה פיתוח קול, זה דבר ראשון, אבל דבר שני, שאתה תתרגל לבמה, שאתה תהיה בבמה ותהיה מרוכז במה אתה שר, ולא מה הדודה שלך מצלמת מהצד, והחבר ההוא עושה סימן להוא, שאולי זייפת ואולי לא זייפת, והם בכלל לא מדברים עליך. לאף אחד לא אכפת. אז כשאתה לומד להיות בהוויה, יש לך יותר סיכוי כאילו גם להביא ביצוע יותר טוב. זו דעתי לפחות. מסכים איתך ב100%. נגיד שאתה במתחם שלך, באולפן שלך, ועוברים אצלכם המון אומנים. עשרות אם לא מאות אומנים בשנה. איך אתה יודע לזהות למי מהאומנים שנכנסים יש את האקס פקטור להצליח? מה תכונות האופי או מה הפעולות שהם עושים שבעצם מבדילים את האלה שכן מצליחים ליצור לעצמם קהל לבין אלה שלא? קודם כל, אנחנו נמצאים בדור כזה שאם אתה לא בטיק-טוק, ואם אתה לא ברילס, ואם אתה לא משתמש בפלטפורמות החדשות יחסית האלה, יהיה לך מאוד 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 קשה לפרוץ. וכל זמר שמתנגד לזה, שזה כרגע המנוע היח"צ הכי טוב, הוא כבר מראש, לא משנה איזה שיר הוא יעשה ויביא, הוא כבר מראש קצת שם לעצמו רגל. כן, הוא מחליש לעצמו את הסיכויים, בהחלט. זה דבר מאוד מאוד קשה להגיד, כי יש אנשים שלא נוח להם לפתוח מצלמה ולדבר. ויש אנשים שלא נוח להם לעשות איזה קטע מצחיק עם השיר שלהם ברקע, ויש אנשים שלא נוח להם לייצר תוכן. אבל צריך להגיד את זה רגע, כי החבר'ה שהיו אצלי בשנים האחרונות, שהם אנונימיים בהתחלה, ופתאום פרצו, זה חבר'ה שהם היו מאוד בעד טיק-טוק, מאוד בעד יצירת תוכן. לא היה להם את החסמים האלה, או שהיה להם והם התגברו עליהם. והם עשו שירים טובים, זאת אומרת, הגיע שיר טוב, יצירה טובה, שפגשה הפקה טובה, ובסוף, בשביל שזה יעבוד, זה פגש טיק-טוק טוב, הרבה יצירת תוכן. ואני רואה הרבה זמרים שעושים המון שירים מעולים ממש, וכאילו, המוצר פצצה, אבל צריך לשים אותו על מדף. ואם אתה רק מעלה את זה ליוטיוב, או רק משלם ליחצן, בלי איזה בק של איזה סושיאל, הולך להיות קשה מאוד. אז אני חושב שקודם כל, החבר'ה האלה שגם מביאים יצירה טובה, וגם הפקה טובה, זה באמת הבסיס לשיר שיצליח, כי השיר צריך להיות טוב וקליט נקרא לזה. כן. בסוף זה חייב לפגוש איזשהו מנוע של עשייה, שהיא בחינם. חבר'ה, זה בחינם. טיק-טוק, פותח מצלמה, מצלם. מה שלא, מה מעכב אותם? גם החשיבה. מה אם לא יאהבו, מה אם יהיה 5 צפיות, מה אם זה, מה אם זה, מה אם זה. תעשה 40 סרטונים, אחד יצליח, אני לא יודע. אבל תעשה. יש הרבה תסכול סביב זה, אחי. יש הרבה תסכול סביב זה אצל אומנים, שכן, אתה מעלה סרטון, משקיע בו שעה, שעתיים, 3, עורך אותו, קפשן, זה נהנים, 5 צפיות, אחי. נו, ולך זה לא קרה? בטח שזה קרה, זה קורה כל הזמן. אז כשאתה נתקע על זה, מה הסיכוי שתגיע להישגים שכן הגעת אליהם בטיקטוק, של פתאום סרטון עם 100 או 200? כן. איך תגיע לזה, אם לא תהיה בהתמדה, ותגיד, אוקיי, זה קיבל 5 צפיות, בוא נעשה עוד אחד. כי השאלה היא לא, למה זה קיבל 5 צפיות, מה זה אומר עליי, מה זה זה, זה השאלה... זה בדיוק חוזר גם למה שדיברת עליו בהתחלה, כן. מה השאלה המדויקת? אוקיי, יש 5 צפיות, איך אני מגדיל? איך אני מייצר תוכן שיותר יעניין אנשים? ואז פותח לך אפשרויות, בוא נתייעץ עם מישהו אני מתייעץ איתך כשאני רוצה לעלות סרטון על... פעם מתייעץ איתך על טיפים של הפקה, איך אתה עושה, מה אתה עושה וזה. כי יש אנשים, כל אחד מכיר מישהו שיודע לעשות. כן. תתקשר, תרים טלפון, תשאל. לא, זה, למה, אבל רק 5 צפיות וזה וזה וזה.
פתאום אתה מגיע לדברים שאתה לא תאמין להם. אנחנו העלינו כמה סרטונים מהעמוד שלנו, של הטיק-טוק למשל, פתאום סרטון 200,000. אוקיי. מי דמיין? מי דמיין? עכשיו, ליד ה-200,000, סרטון 300 צפיות, סרטון 1,000 צפיות. איך? אז תתמיד, אז תעשה, כי יכול להיות שמחר יש לך עוד 200,000, או מחר יש לך עוד סרטון, אתה יודע מה, גם לא צפיות. 2,000 צפיות, אבל הבאת הערך לאנשים, זה עניין אנשים, אנשים יותר הכירו אותך, אנשים יותר... לא יודע, הבאת לקוחות, הבאת כאילו, אתה יודע. whatever, אז זה מה שמעכב הרבה זמרים. הם מסתכלים על זה שהם העלו סרטון, לא היה להם נוח עם הצילום עצמו, זאת אומרת, זה חסמים של איך אני נראה, מה אני זה. מנסים להיות איזשהו משהו מושלם כזה, ועד שזה לא יהיה מושלם, אז הם לא משחררים, ואז הם לא משחררים כלום, כי אנחנו אף פעם לא מושלמים בעיני עצמנו. אף פעם, כן. אז זה ההבדל בין להיות מושלם לבין להיות שלם עם עצמך. זה איך אני נראה כרגע. אני רוצה להרגיש בנוח שאני... אני הולך להסתפר לפני. סבבה? עושה את המעט שאני יכול. עושה את הפעולות שאתה שולט בהן. כן. אבל זה המראה שלי. זה איך אני זז, זה איך אני שר, זה איך אני מדבר. אוקיי? עם זה אני עובד. אני לא מחכה להיות מושלם. אני לעולם לא אהיה מושלם. כי אם אני כרגע לא שלם עם עצמי, אתה יודע, מה יש לי עם אותי? תספוררת אחרת, אם אני קרח, אני אעשה השתלת שיער, אז אני אהיה שלם? לא, אני אמצא להתלונן על משהו אחר, על הקרס שגדלה לי בזמן שהייתי בהשתלת שיער. אז אתה רואה זמרים שהם פשוט מפריעים לעצמם. אז לשאלה שלך, נגיד, סניר עזרן, זה דוגמה מצוינת, אני לא יודע אם אתה מכיר, יש לו שיר שקוראים לו, אומרים, זה הסינגל השני שלו, בחיים שלו, פשוט הגיע מקום ראשון בספוטיפיי, ללהיטים הוויראליים. מה אתה אומר? בזכות טיק טוק. וואו. השיר, קודם כל הוא יצר שיר מהמם. אוקיי, זה שלב ראשון, ברור. ואז אני גאה להגיד שעשיתי הפקה מהממת, עשינו, אני וזוהר. מדהים. אבל אז צריך להביא את זה למלא אוזניים, והוא ייצר כל כך הרבה תוכן, הבן אדם אין לו מעצורים. וואו. מקום ראשון בוויראלים בטיקטוק, כל מי שאני, לא כל מסתבר, אבל רוב מי שאני מדבר איתו, מכיר את השיר, מלא, אתה יודע, Teenage Girls כזה, מתות על השיר, זה שיר אהבה כזה מיה סולימן, שהגיעה אלינו, היא העלתה סרטון, שהיא מנגנת את השיר הזוי, כן. נכון? מדהימה. את השיר הזוי, ראתה שיש מלא פידבק, נכנסה אלינו לאולפן, הוציאה אותו אחרי חודש אולי, בום, כאילו, השיר מתפוצץ. טורף. מלא תוכן, מלא תוכן. אז השירים באמת טובים, קודם כל. אבל גם צריך להפיץ את זה לעוד אוזניים, אתה לא יכול בלי זה. אתה לא יכול בלי זה. צריך את המנוע הזה, אז לא הייתי נכנס אפילו לאולפן, בלי איזושהי כוונה, לדעת עם עצמי, שיש לי איזושהי כוונה גם לקדם את זה. כן. לעשות עם זה משהו, לייצר תוכן. כי בסוף, אתה יודע, השיר פשוט יישאר ביוטיוב עם כמה צפיות שהוא קיבל, וזהו. כן. הקטע זה גם איכשהו, האומנים היום לא מוצאים הנאה בליצור תוכן. רוב האומנים שאני מכיר לפחות, זה לא מרגש אותם עכשיו לשבת לצלם טיקטוק כמו לשבת ולכתוב שיר. יש פה איזה בעיה. להתחיל שיר זה הרבה יותר כיף תמיד, ברור. מכל דבר אחר. ועכשיו לשווק אותו זה כאילו, מה זה? זה משימה, זה נטל. אתה באת לעשות קריירה. הרי זמרים באים בקטע של אני אוהב מוזיקה, אני עושה מוזיקה. כן. אבל לא, חבר, אתה פתחת פה עסק. יש לעסק הזה הוצאות, יש לעסק הזה צפי, יש לעסק הזה הכנסות. אתה מנכ"ל, בתכלס. בדיוק. אתה לגמרי מנכ"ל, אם אתה זמר בישראל, עכשיו, בכל אתה מדינה. מתאר לך שאוסם הייתה מייצרת במבה, ואז היה שקית במבה אחת. אבל אין לי כוח לעשות שיווק. לא מייצר עוד במבות, לא עושה שיווק לבמבה, לא שם פרסומות בטלוויזיה, לא ממציא מיתוג. אגב, מיתוג, ברנדינג לדבר הזה. כן, הפאקג'ינג זה... התינוק, השקית הכתומה שהיא נורא בולטת. לקחתי במבה כדוגמה, כי זה, קודם כל אני אוהב במבה, אבל בלי קשר, יש שם מיתוג, יש שם שפה, יש שם שיר, אין, יש ממש זהות לדבר. כן. ופתאום בא זמר ואומר, הלאה, עשיתי שיר. יש לי שקית במבה. עשיתי שיר. מי אתה? מה אתה? מה הסיפור שלך? מעניין. תספר על עצמך קצת. תן לנו להכיר אותך. הרי מה שאני עושה פה נגיד כמפיק, נותן לאנשים להכיר אותי, נותן לאנשים לשמוע עליי, לשמוע אותי מדבר, להתחבר לאופי שלי או לא להתחבר לאופי שלי. אבל מי שיתחבר יאהב אותי. כי יש למה להתחבר, יש משהו שמראים לך. אם אני מראה לך רק שיר, או שאתה אוהב את השיר או שאתה לא תאהב את השיר, אבל אם אני רוצה להפוך אותך לקהל שלי, אני קצת מספר לך סיפור, אני קצת מציג לך את עצמי, אני קצת ממתג את עצמי, אתה קצת, יש לנו שפה משותפת שנבנית, אנחנו מתחילים להיות מזוהים אחד עם השני, כאילו, ואז אתה רואה קהל גרעיני שבא איתך למקומות. האנשים שאוהבים, סתם דוגמה, את נצ'י, ככה מרגיש לי, את רביד, את טונה, יש קהל מאוד מאוד רחב של מלא אנשים שוואלה, טונה זה מגניב, אז בוא נלך להופעה, אני אוהב את סערה. אוקיי. אבל יש המון אנשים שטונה יודע מה הוא אומר,
אני שומע כבר 4 אלבומים ברצף, אני מזוהה עם הבן אדם. אני אוהב את הדעות שלו, אני אוהב את זה שהוא מדבר לפנים, אני אוהב את זה שהוא מבקר, אני אוהב את זה שהוא straight forward, אני מחובר לאישיות. מעניין. עכשיו, כשאתה זמר חדש, אין לך אישיות, אף אחד לא מכיר אותך. אתה חושב אבל שהמוצר בעצם הוא האומן ולא האמנות? זה המוצר שאתה כאילו משווק לעולם? תראה, בסוף, כשאתה מביא שיר אחד, השיר יכול להצליח או ליפול בלי שיכירו אותך. השיר טוב, אז השיר טוב. כן. אבל יש משהו מעניין כשיש רצף של שירים וגם תוכן, שלאט לאט אתה... אני נגיד, נגיד סטטיק, לצורך העניין. אנשים מרגישים שהם מכירים אותו. נכון. כי הוא עושה פה קהל, ופה הוא עושה זה, ופה הוא מדבר איזה שטות, ופה הוא צוחק, ופה הוא עוצר את השיר באמצע, ומדבר עם לירון ארקיס באמצע השיר, והוא מסלסל פתאום, ואומרים לו, הגזמת. אתה מרגיש שאתה מכיר אותו, לא רק בגלל שהשיר טוב. אתה מכיר את הצד השטותניקי שלו. הוא פותח חלון לאישיות שלו בתכלס. ואז פתאום רעיון ב-22, אנחנו הולכים רחוק, זה סקל גדול, כן? רעיון ב-22, והוא מדבר על הפרידה שלו מאשתו. אתה מכיר את האיש. הוא יוציא עכשיו אלבום, מעניין אותך מה יש באלבום, אתה יודע שתקבל לעיתים, אבל אתה יודע שאולי גם תקבל איזה שיר אישי שמספר את החיים שלו וזה, ואתה יכול להזדהות או לא להזדהות, אבל יש לך עם מה לעבוד, יש פה אישיות, וזה יכול לקרות עם רוב האמנים, כי כולנו יש לנו אישיות, יש לנו מה להגיד, יש לנו דברים שהם קצת שונים ממה שלכולם יש להגיד. כן. אתה יודע, כל אחד יש לו איזה כותרת או איזה סיפור שהוא יכול לשתף, ואנשים יתחברו לזה. אז אני כן חושב שבסוף, אתה בא להופעה של, לא יודע, עידן עמדי, אתה פשוט אוהב את השפה של עידן עמדי. יכול להיות יש שירים שאני פחות מתחבר אליהם של עידן עמדי, אבל הם עדיין בשפה של עידן עמדי, ואני כאילו חבר שלו כבר, אני כבר אוהב את המוזיקה שלו, אני מחובר, אז אני נהנה מכל ההופעה, כי כאילו איזה עידן זה. אתה מרגיש שהוא משלנו, אתה מבין? כן. וזה מה שאני חושב שהאמן צריך לייצר עם אתה יודע, משרדי פרסום זה, משרדי שיווק דיגיטלי יותר נכון, זה מה שהם עושים, הם מראים אותך מאחורי הקלעים, הם מראים אותך על זה, למה? כדי שיראו איך אתה מקליט, שיראו איך אתה מדבר, איך אתה מתקשר, איזה מין בן אדם אתה. ואנשים כשהם אנונימיים, הם לא משקיעים בזה. הם רק מוצאים שיר. זה קשה להשקיע גם בזה, וגם להשקיע ברגע להתניע קריירת מוזיקה, זה מאוד קשה. אבל זה לא חייב להיות קשה אם אתה יודע מה המסרים שלך, מה אתה רוצה להעביר הלאה, ואם אתה שתהיה אותנטי, כאילו. נכון. כן. אבל הרבה פעמים אנשים לא יודעים מה הם רוצים לחשוף ומה הם לא רוצים לחשוף. אז תחליט, נגיד אתה, לא יודע מה, הסיפור שלך זה שפעם מישהי נפרדה ממך בזה שהיא בגדה בך, ולא יודע מה, ויוצאת על זה שיר. תספר את הסיפור, זה מעניין. תספר מה חשבת, תספר שהיית בדיכאון חודש, תספר שזה... זה הסטורי טיים הזה בטיקטוק שעבד למשך כמה חודשים עד שזה נמאס. תספר איזה משהו, תן לנו להכיר אותך גם, וגם אתה מייצר תוכן סביב השיר, וגם אתה לא צריך להמציא את הגלגל, אתה לא כותב ספר. וגם אתה פורק על הדרך. אתה מוציא את מה שכואב לך החוצה. ואולי זה יעזור לאיזה מישהו. אתה מצפה שיתחברו למשהו שאתה פורק החוצה. כן. אז תספר גם את הסיפור, תן לנו קצת מאחורי הקלעים. מה נגיד תכונות אופי באומן, שאם אתה רואה אותם, אתה אומר, זה בוודאות לא יצליח. לא יצליח? לא יצליח. קשה להגיד לא יצליח על מישהו. אני היום הרבה יותר בהוויה של אני לא יודע כלום, וגם יש הפתעות שאני לא אגיד מי, אבל כל מיני אמנים שפרצו, שאמרתי לעצמי, איך? לא יקרה. מה אתה אומר? כן, הקהל לא יאהב את זה. מעניין. אנחנו לא תמיד יודעים. כשעבדת לפני 7-6 שנים עם נועה, נכון? עם נועה קירל. ראית איזשהם ניצוצות של סופרסטריות? קודם כל היא כבר הייתה מוכרת. כן? טוב, לא כמו היום, אבל. לא, אבל בתקופת טיקטס היא כבר הייתה כאילו, נועה קירל באה לאולפן, אתה מבין? היא כבר הייתה כאילו, אתה רואה בטח, איך שהיא נכנסת לחדר, איך שהיא נכנסת להקלטה, איך שאתה מבקש ממנה דברים, אולי תשאירי את זה טיפה יותר ככה, ואתה מרגיש כאילו יש מכונה משומנת, שאתה מסובב את הכפתור, ואתה מקבל בדיוק מה שהתכוונת, ושהיא יודעת להוציא איזה גוון שאתה רוצה. אפשר יותר זה, יותר קולני, יותר עדין, יותר סקסי, יותר זה. סקסי לא אמרנו, כי הייתה בת 16. אבל את יכולה לעשות את זה יותר עדין כזה, מלטף, ואתה פשוט מקבל מה שאתה רוצה. מעניין. אז זה איזשהו אקס פקטור שהוא מדהים. איך זה מתבטא בעצם? זה יכולת אישית פשוט? זה אני חושב שהיה לה הרבה ניסיון, והיה לה הרבה ניסיון, קליטה הרבה שירים לפני זה, וכן, ואיזושהי יכולת אישית, ואנשי מקצוע.
אנשי מקצוע מעולים שהיו לידה. אתה יודע, דורון מדלי ישב לידי באולפן. תכלס. והפיק לה את השירה, אז אתה יודע, הוא יודע להוציא מבן אדם משהו טוב. כן. אבל לידי הייתה פאקינג נועה קירל שיודעת לעשות מה שהיא רוצה עם הקול שלה, ורק היה צריך לבקש. טורף. אז זה מדהים. הצלחת ליהנות אבל מהסשנים האלה? בדיעבד, שאתה מסתכל על זה? מהסשן הזה מאוד, כן. למה? כי זה היה סשן הקלטה, והשיר כבר, אחי, טיקטס זה שיר מפחיד, הוא כבר היה קיים ביוונית. כן. עשינו לו איזשהו רימייק, עשינו עוד דברים בהפקה כדי לאפשר לסטפן כאילו לעשות בתים בראפ, אבל בגדול השיר כבר היה השיר, ואתה יודע, הייתי עסוק רק להקליט אותה, ודורון, תראה, זה עניין של אחריות, זה מה שהיה באותו רגע, האחריות של ההפקה הווקלית הייתה על דורון. והאולפן היה כבר סטאפ טוב, המיקרופון היה טוב, הבוט היה טוב, נועה קירל כבר טובה, מה יכול להיות? תלחץ רקורד, אתה יודע. אשכרה. אחרי זה נעשה פינישים לכל מיני דברים. אז איזה קטע. עד שלאט לאט אתה צובר ביטחון, ואתה רואה שאתה בעצמך יכול להיות אחראי על כל הדברים האלה. זאת אומרת שאם היית צריך נגיד להפיק שיר מאפס, ולהפיק אותו ולהתחיל את הכל בהתחלה באולפן, אני חושב שהיית נהנה פחות. לפעמים זה יכול להיות מלחיץ. לפעמים, תראה, לפעמים כמה דקות הראשונות זה כזה, מה אני עושה? אני צריך להרשים, אני צריך לשחק אותה, ואחרי זה אתה נרגע ואתה רואה שהכל טוב, וניסית איזה סאונד ופחות אהבו, אז סאונד אחר, אז מר גמיש, אני כאילו זורם עם הסיטואציה גם, ואני מנסה כל מיני דברים, ואז מביא גם את האופי שלי לדבר. ויש סשנים שאתה כאילו, עד סוף הסשן, כאילו, בלחץ היסטרי, ואתה כזה לא יודע איפה אתה, ואז אתה לא נהנה. כי אתה לא היית אתה, ולא היית נמצא, ולא היית בהווה. חוץ מזה, אני אגיד לך מה, המנחה שלי של הזן, שאל אותי שאלה מדהימה, למה התחלת לעשות מוזיקה? מאיזה מקום? אתה לא עושה את זה בשביל להתפרנס, אתה לא עושה את זה בשביל לעבוד עם אייליסט, אתה לא עושה את זה בשביל תהילה. אתה עושה את זה כי תפסת במקרה גיטרה, לחצת על מיתר, ואמרת, וואו, מה זה הסאונד הזה שהדבר הזה עושה? פסנתר, וואו, מה זה הסאונד הזה? אני רוצה לגור בתוך הדבר הזה. מפה התחלת לעשות מוזיקה. ועכשיו עשית סשן שלם, ולא היה לך ניצוץ אפילו של, וואו, איזה אקורד יפה, אם נעשה את זה. אם נביא את המילה הזאת לפזמון, אם נשחק אותה ופתאום נשבור את הפזמון. כל היצירתיות, המשחקיות, כל זה לא היה. כי היית עסוק לרצות, או לנסות למצוא חן, או זה. ודווקא אנשים הרבה פעמים רוצים את זה. תפתיע אותי, תעשה משהו. היה לי סשן עם נאה ברבי, שבסטלבט, בגלל שכבר הרגשתי חופשי, בסטלבט נגמר השיר, ואני מנגן בפסנתר, והוא יושב לידי, תמשיך לנגן אם אתה עוצר, אני מוריד לך את הראש. איזה גבר. ואני מנגן, ועושה לו מוצרט, אחי. סתם בכיף שלך כאילו. סתם, כאילו ניגנתי תפקיד פסנתר לסוף השיר, ואז הפרויקט המשיך לרוץ, ואני מנגן. ואתה אומר כאילו, וואי, אני מה זה משתתה עכשיו, כאילו, לא יודע איך אני נראה, אבל יאללה, וזרמתי עם עצמי. פתאום הבן אדם, אחי, יש מצב הסינגל יוצא עם זה, כאילו. איזה יופי, אחי. עם עוד דקה של נגינה מאולתרת, בלי קוונטייז. אם אתה עושה קוונטייז, אני הורג אותך. איזה גבר. אתה אומר כאילו, רגע, אנשים לפעמים רוצים תפתיע אותי, תשבור את זה, תעשה. זאת אומרת, ככל שתביא את עצמך וגם יהיה לך את האומץ רגע לנסות משהו ולקבל לא. להיות בסדר, כי יכול להיות שהוא יגיד לי, אחי, מה אתה עושה? אנחנו באמצע סשן, מה אתה עכשיו עושה לי איזה? בוא נקליט. אם אתה תדע לקבל את זה בסבבה, יהיה לך את האומץ לנסות. כן. ואז יכול להיות שייצאו דברים מדהימים. מטורף, אחי. כן. מדהים. ואתה גם יותר מרגיש אתה. היום אתה לא צריך לעשות את כמות הסשנים שהיית עושה, נגיד שהיית בגיל 20. נכון. ואתה בוחר בקפידה את הסשנים שאתה עושה. אתה מעדיף לעבוד עם אנשים שהם כבר על זה, שהם כבר מוכרים, שכבר יש להם קהל, או שאתה מעדיף לבנות מאפס עם אנשים שהם יותר אנונימיים? לא תמיד. אני, בגלל שאני היום מאוד ממוקד חוויה, אז אני קודם כל שואל את עצמי אם כיף לי עם האמן. אם כיף לי, אם יש לי חיבור איתו, אם נחמד לי איתו בסשן, אם אני נהנה. זה יכול להיות שהוא מוכר, יכול להיות שהוא לא מוכר, יכול להיות שאם הוא יהיה מאוד מאוד מוכר, אז אני אשלים עם זה שיכול להיות שלא היה כיף, אבל זה יניב תוצאות, אז מגניב. כן. אבל בגדול אני מחפש את החוויה. כן, כי אם אתה תעשה, בוא נגיד רוב הזמן, מוזיקה מתוך מקום של אינטרס כלכלי, תהילתי, גולמי, אתה חוטא בעשייה המוזיקלית שלך, אתה עושה מוזיקה לא מהמקום הנכון. נכון. אז אתה נהיה טכנאי.
אתה נהיה טכנאי. אתה נהיה טכנאי. ואם אתה באמת זה לא רע להיות טכנאי, אבל אם אתה רוצה להיות מוזיקאי, ואתה רוצה להציע הצעות ולעשות דברים וזה, אתה צריך דינמיקה שכיף לך בה. וגם לעבוד עם אנשים שיש להם ניצוץ של כישרון, ניצוץ של כתיבה, ניצוץ של הלחנה, כאילו משהו שאתה יכול לעזור להם להתפתח. שאתה יכול לתת להם את ההזדמנות, לתת להם את המעטפת, שאולי איתה הם יפרצו. אז אין לי בעיה שמישהו אנונימי ייכנס אליי לאולפן, אבל שיהיה לי כיף איתו ושיהיה לי ניצוץ טוב איתו, שיהיה לו ניצוץ של כישרון, שיהיה מה לעבוד. אתה מחפש פוטנציאל באנשים? כן, כל הזמן. אתה לא תעבוד עם מישהו שאתה לא רואה בפוטנציאל. לא. כנראה. לא. אתה לא שם. לא. אוקיי. בוא נגיע לכזה מילות סיכום. שאלה כזה אחרונה. אם היית צריך לחזור, נגיד, לגיל 20, ושאתה רק מתחיל את כל התהליך הזה, את כל המסע, מה היית אומר לעצמך? אם הייתי מדבר עכשיו עם אני בין ה-20? כן. הייתי עושה לו את השיחה שעשינו עכשיו. אשכרה. שיחת זן, טובה כזאת, של מציאות, טובה. אתה חושב שאתה בן 20 היה מצליח להכיל את כל הדברים האלה? זה היה חודר אליו? אולי לאט לאט. תראה, אמרנו פה דברים שאני לומד כבר שנתיים ואני יורה את זה על אנשים, אבל בסוף אני רוצה לנצל גם את הבמה, להזמין אותם לקבוצה, כן. ששם אנחנו מתרגלים את זה, כי אתה לא יכול, זה לא שאתה יוצא מהשיחה הזאת ואתה, הבנתי, מעכשיו אין לי פרשנויות. אתה הופך את זה לאיזושהי דרך חיים, לתרגול של 10 דקות ביום, להשקיע 10 דקות, כמו שיש אנשים שאומרים, אני אקרא ספר 10 דקות ביום, לא יותר מזה, כמה דפים, כדי להיות ברוטינה הזאת. אז זה אותו דבר. הייתי מלמד את עצמי בין ה-20, את הכיוון הזה, נותן לעצמי הזדמנות לקחת את זה, לא לקחת את זה, לפעמים יש אנשים שהם עוד לא בשלים לזה. המנחה שלי אומר, הוא כנראה לא סבל מספיק, בשביל לקבל את מה שאתה מציע פה, אנשים לפעמים מגנים על הסבל שלהם, וזה בסדר, זה הגיוני. אני כן הייתי מאיר את עצמי לזה שיש, וזה הכותרת הראשית של הדבר הזה בעצם, של אם אני מסתכל על עצמי של כל העשור הזה בין 20 ל-30 של העשייה שלי, הייתי מאיר את עצמי לסיפורים שאני מספר לעצמי. הרבה פעמים אנחנו מספרים סיפורים שהם כאילו מי אנחנו. אני יודע מי אני יודע מאיפה באתי. אני באתי מבית קשה, אני שייך לשכבה של אנשים שלא עושים כסף. אני מקסימום מקליט בת מצוות. זאת אומרת, איזושהי הגדרה כאילו מאוד מאוד מקטינה, שאתה אומר, זה לא שאני מוריד את עצמי, אני פשוט אומר מי אני. אני כאילו, הרגשתי שזה החיבור למציאות. אני יודע מי אני מודע. זה לא מודעות, זה סיפור שאתה מספר לעצמך, זה הגדרה ברמת הזהות שאתה נותן לעצמך, ואז אתה חי על פיה. כן. כי אם המטרה שלך זה להקליט בת מצוות, אחלה, תהנה. אבל אם זה לא מה שהיית רוצה, ואתה מספר לעצמך שזה מה שנועדת לעשות, בגלל שאתה לא מאמין בעצמך, בגלל שאתה... שרה מסוימת. כן. כן. כי אתה עדיין תופס סיפורים שלך לגבי עצמך, של מי אני. אני גדלתי בבת ים, למה שאני אי פעם יגור ברמת השרון? סתם אני זורק, כן? כי אני בת ימי, אני בת ימי בנשמה. מה, אתה מכיר מישהו שעבר מבת ים לסביון? כל מיני סיפורים כאלה שאתה אומר, טוב, אנחנו כנראה נמות גם פה בבת ים, אנחנו כנראה תמיד נחיה בדירות סחורות. סתם אני זורק, כן? כן, כן. זה לא שופט את זה גם. אנחנו כנראה תמיד נעבוד באולפן בממד בבית. לא, סתם כאילו. והסיפורים האלה, אפשר פשוט רגע להסתכל עליהם ולהגיד, רגע, האם זה נכון? האם הסיפור הזה זה מציאות, או שזה איזושהי מחשבה שלי שאני סוחב על הגב מהילדות, מאמונה עצמית, מביטחון עצמי, מהערכה עצמית נמוכה, שאני פשוט ממציא סיפורים לגבי מי אני, שהם אלה שמעכבים אותי. ואני מכיר הרבה אנשים שהצליחו, שהסיפור שלהם היה חי בסרט. אתה יודע מי אני? אתה יודע איזה מוכשר אני? מישהו בכלל יכול לדבר, עכשיו הבן אדם לא מוכשר עדיין. מטורף. אבל הוא יוצא מתוך איזושהי נקודת הנחה, שככל שהוא ידרבן את עצמו, אני מוכשר, אני תותח, אני זה, הוא גם ילמד, הוא גם יעשה, הוא גם יתערבב עם אנשים תותחים, שגם חושבים שהם תותחים, והם עדיין לא. כן. זאת אומרת, משהו נוצר, הסיפור שאתה מספר לעצמך, הוא הרבה פעמים מגביל אותך, או דווקא פותח לך. אז שוב, בזן אנחנו בקטע של לא צריך סיפור, אתה יודע מה אתה רוצה לעשות, תעשה. אבל בגדול, כמובן שעדיף סיפור שלא מגביל אותך. כן. ואני חושב שלהרבה זמרים יש סיפורים על עצמם, שהם גם האמונות המגבילות שדיברנו עליהם. צריך כסף כדי להצליח, צריך קשרים כדי להצליח, צריך זה כדי להצליח. מלא סיבות למה לא.
וגם הסיפור הכללי של, בסדר, אני לא עידן עמדי, הוא חתיך גבוה, לוחם שכותב שירים מדהימים, ואני ילד בן 20 שאני לא כמוהו. סיפורים כאלה של מה זה נותן לך, הסיפור הזה שאתה מחזיק בו, ואם תסתכל עליו רגע, מה במציאות? כן. יש אותי. אוקיי, מה אני יודע להביא? כן. אוקיי, מה אני רוצה ללמוד להביא, ואני עדיין לא יודע להביא. איפה אני יכול להשתפר? כן. בדיוק. נורא פרקטי, ובלי סיפורים שמגבילו אותך. אני חושב קודם כל, אני לא מתחרט על כלום, כי עצם זה שאנחנו מדברים את השיחה הזאת עכשיו, הייתי צריך לעבור כמה דברים בחיים כדי להגיע לזה. לגמרי. לא הייתי מגיע לזה בלי זה. אבל אני כן יכול להגיד לגמרי, כאילו, זה היה מקצר לי תהליכים, הייתי מגיע להישגים גולמיים, אני מדבר רגע, מטורפים בגיל הרבה יותר מוקדם, פשוט לא היה לי את הסיפורים האלה לגבי עצמי. את החוסר אמונה העצמית הזאת, לא, אני לא יכול, אני כן יכול, אני כן מסוגל, אני לא מסוגל, אני שייך לאלה שעושים קאברים, ולא לאלה שמפיקים סינגלים. אני בחיים לא אעשה סינגל ב-5,000, 6,000, 7,000 שקל. כאילו כל מיני אמונות כאלה, שהם כל הזמן העטו אותי, וכל הזמן נשברו לי האמונות האלה רק בגלל שמשהו קרה במציאות. פתאום מישהו שם לך 10,000, אתה אומר, רגע, הסיפור שלי לא היה נכון. חייתי בסרט, שיש לי מגבלה, יש לי תקרת זכוכית שאני המצאתי לעצמי ואני חי לפיה. ופתאום משהו שובר לך אותה, ואתה אומר, רגע, נראה לי שרוב הסיפורים שאני מספר לעצמי, על עצמי, הם מאוד מאוד מגבילים אותי, והם לא נכונים. הם לא נכונים. זה מה שהייתי אומר לעצמי, וזה מה שאני אומר לכל מי שבתחילת הדרך שלו. תבדוק את הסיפורים שלך, תבדוק את האמונות שלך על עצמך, תשאל אם זה מציאותי, תשאל אם זה באמת מה שיש. מטורף, אחי. שמע, אני אשאיר קישור בתיאור לקבוצה. יאללה, בשמחה, אני ממש אשמח. תודה שבאת, אחי, מעריך אותך מאוד. תודה. ואנחנו עוד נמשיך את זה איפשהו. נמסטה. נמסטה.